הבאים ל... אני קורא לזה אצבע ירושלים, האצבע של ירושלים. אנחנו נמצאים ממש מהנקודה הזו בערך קילומטר 200 מגבולה הצפוני של ירושלים המוניציפלי. בקטע הזה פה, רק שתבינו, הרוחב, רוחבה של העיר הוא 880 מטר. פשוט מאוד, אתם הולכים ללכת עכשיו, עומת, אנחנו בהמשך, אתם תראו את אותו רוחב. זה בעצם מסלול ההמראה שנמצא ממש פה מאחורי הבניין הזה, מסלול ההמראה של שדה התעופה, 880 מטר, כלומר, אתה תוך 3 דקות קפיצה על רגל אחת, אתה עובר מצד מזרח של העיר, מצד מערב של העיר, מבנימין לבנימין. אנחנו נמצאים ממש, כשלוקחים את ירושלים, תמיד אני מסביר לאנשים, אתם אנשים שאוהבים לטייל, אבל יש פה מישהו שיודע לסרטט באופן כללי את גבולות ירושלים? גבולות ארץ ישראל כולנו יודעים, ים המלח פחות, משתנה, אבל גבולות ירושלים, דבר ראשון שתלמדו היום, זה דבר מאוד חשוב, ככה נראית ירושלים. ככה. כשיש לנו למטה פה את חומת שמואל, הר חומה, יש לנו פה את פסגת זאב נווה יעקב. יש אצבע. יש לה אין אצבע. הלו? טוב, עמית. תפל. יש אצבע שעולה. אני לא לחצת כלום. יש אצבע שעולה צפונה, כשהמפרק האחרון של האצבע זה מסלול ההמראה של שדה התעופה הבינלאומי שנמצא פה ממש מאחורינו, והדברים האלו זאת שכונת רמות. ככה נראית ירושלים, תזכרו, כי הרבה אנשים לא יודעים איך נראית העיר, אז אנחנו נמצאים ממש במפרק. במפרק, אנחנו נמצאים במפרק העליון של האצבע של ירושלים ולאיפה שאנחנו נמצאים כרגע. קודם כל, קצת היסטוריה, אני לא הולך לפרט, אני כל כך שמחתי עוד פה את ג'אבו, כי אני הולך לשתוק הרבה יותר ממה שחשבתי, ממה שתיארתי לעצמי, שאני צריך לדבר הרבה. אנחנו נמצאים בפעתי היישוב הישן של עטרות, שלמעשה נרכש, השטח נרכש ב-1912, לימים ב-1914 עלתה מה שנקרא הקבוצה הראשונה של קלנדיה, שביניהם העשרה הראשונים, בין העשרה הראשונים היו לוי אשכול, ברל כצנלסון, הם הראשונים שהתיישבו פה. לימים מלחמת העולם הראשונה פרצה, עזבו את המקום וחזרו ב-1919. אנחנו נמצאים בבית הקברות, בעצם זה לא בית קברות, זה קבר אחים שאליו לקטו את עצמותיהם של מגיני היישוב עטרות, ששם המקום, ראיתם את שם החלקה, שומרי המקום ניתן בעצם אימצו את השם שנתנה למקום לאה גולובצקי, שהיא מהתושבים פה, אני חושב שבעלה מופיע שם, חיים, נכון? ובעצם היא כתבה, היא תיארה את המקום, היא נתנה את השם של שומרי המקום ונתנו, הניקו את, לקבר האחים הזה את השם שהיא כתבה במכתב ומצב שנשלח, והיא תיארה, נתנה את הכינוי למקום שומרי המקום, כאשר בעצם הם לא נקברו פה. מה שקרה זה שהם נקברו במקום אחר, יותר מזרחית לנו, באזור היישוב, כשהורחב בשדה התעופה, והורחב כמה פעמים, אבל פעם האחרונה הורחב על ידי הירדנים, הם בעצם גרפו את העצמות, פיזרו אותם, וכמו שהם עשו גם בהר הזיתים באותה תקופה, ולימים כשהעיר שוחררה לקטו את העצמות ואת מה שמצאו, ולא מצאו הרבה, אבל מה שמצאו לקטו לפה, ופה קברו אותם, את אותם המגינים. לגבי הדברים שמאפיינים, תמיד, ז'אבו, אני מבקש ממך לבוא לפה עכשיו, תצעד למיקרופון, קודם כל, כי הבאת גם הפתעות, את ההפתעות לא נראה פה, אבל יש הפתעות. מי שמכיר את ז'אבו לא יכול בלי הפתעות, אז יש גם הפתעות בהמשך. נעביר את המיקרופון למקצוען. אני תכנתי לשתוק. אני באתי על תקן של... זה הפתעה שלי. לא מאמינים. זה הפתעה, כן. ואני עובד על המידות, זה קשה לי לשתוק, בכל זאת. קודם כל תודה לארי, גם על התאום, שזה סיפור בפני עצמו, גם על הביצוע.
כי ככה אתה מתאם, ואז כשאתה מגיע זה סיפור בפני עצמו, כך שפה מגיע ישר כוח כפול. לגבי הטרות, שאלה גדולה איפה מתחילים את הסיפור, אבל אני אגע ברשותו של ארי בכמה נקודות של ארי ובכמה נקודות פה, ואחרי זה נעבור אולי לדברים אחרים. קודם כל נקודה אחת שהייתי רוצה לתקן ברשותך, הסיפור שאני מכיר זה שתוך כדי הרחבה של הירדנים את שדה התעופה, כי הבריטים הרחיבו והרחיבו, תוך כדי הרחבה האחרונה של, של שדה התעופה, לא האחרונה, האחרונה לפנינו של, של הירדנים, מסתבר שהם מגיעים לשטח בית הקברות, שהם מרחיבים את שדה התעופה, ואז שני חבר'ה, זה התחיל באחד שהביא איתו עוד חבר מהכפר קלנדיה, לא מחנה הפליטים. מחנה הפליטים כבר היה קיים תחת השלטון הירדני, אבל מהכפר קלנדיה, שהיו בקשר עם אנשי התרות, עם אנשי המושב התרות עוד קודם, רץ הנה, מביא איתו עוד אחד, מבקש מהירדנים לעצור את העבודה. אני מניח שהם התחילו לפזר וזה, כי הם דבר שחזר על עצמו בהרבה מקומות. בכל מקרה, הם אומרים רק רגע, רק רגע, רצים להנה, חופרים בור, מכניסים לבור את כל העצמות שהם מוצאים. אני מניח שתוך כדי עבודה גם פרקו כמה קברים, מכניסים הנה את העצמות וסוגרים. יותר מאוחר, אחרי ששת הימים, הגיע הנה הרב גורן, שואל, מתעניין וכו', בא עם טצות, בא עם מישהו מאנשי התרות שיושב בבני התרות, ותוך כדי שהם מסתובבים פה, יורד אותו ערבי משם. אנחנו מדברים על 19 שנה בסך הכל הבדל, אז נגיד הוא לא הגיע הנה מיד יום אחרי, שנה, שנתיים אחרי, אפילו זה עדיין 20 שנה, מגיע הנה, הוא מראה לו את המקום, בודקים, מסתבר שזה המקום, ואז למעשה מגדרים, נוטעים את העצים האלה פה, עושים את זה פינה שעומדת לה בצורה יפה ונחמדה, ליד הטרמינל, שלא יודע, נגיע, לא נגיע, תכף אנחנו נראה, פחות או יותר באזור של... מה היה המניע של הערבי? של היישוב, של הערבי הפרטי. היה חבר, הוא הכיר את האנשים, הוא ידע מי ומה. תמיד צריך אחד יוצא מן הכלל כדי שיוכיח על הכלל. אז זה כאן. הלוח שהם מקימים הוא לוח, לא הלוח הזה, אלא מקימים כאן לוח צבאי, קרית כזאת, לא קרית, אבל לוח כמו הלוח הזה, אולי קצת יותר גדול. צבאי סטנדרטי, כתוב בכתום, סמל צה"ל ועוד כמה דברים, והרשימה הזאת. אלא שאני קיוויתי לצלם פה את הלוח ההוא, לא ידעתי שהחליפו, כי בלוח ההוא היו שלוש טעויות. כל מה שכתוב כאן, תף רש, צדי משהו, היה כתוב שם כשיגרה, למרות שזה עבר כמה ידיים, היה כתוב תף שין צדי, ששמו את זה. אפילו היום עוד לא הגענו לתף שין צדיק, זה היה ברור שזה תף פרש משהו, ויש שם אני חושב גם משהו חשבן תף שין, היה כתוב חשבן תף שין ת, יש שם איזה חשבן נדמה לי, תף שין ד', אז מה שהיה כתוב הלא אחרו זה חשבן תף שין ת, אם החבר'ה עזבו כאן בליל שבת, ה' באייר, אור לבב באייר תשח, אז חשבן לא יכול להיות תש"ט, אבל בסדר, זה ככה פשוט רק מעלה חיוך. אז זה סיפורו של המקום הזה, שאותי לפחות זה מצריך ללכת לבדוק, כי אני דברים כאלה כשאני שומע דברים שהם אחרים ממה שאני מכיר, אני רץ לבדוק, אני לא מוחק את מה שיש לי להגיד מיד ואני לא מקבל מיד, אני הולך לבדוק. אז זה הסיפור של המקום פה, ואחרי זה לאה רבוצקי באמת מציעה את השם כאן. אפשר לראות פה שמות של חלק מהאנשים שנהרגו במאורעות 36-39, מה שכתוב כאן, תפרש צדי בב וצדי תת. כאן חלק נפטרו כדרך בני אדם. אחד הדברים המדהימים בסיפור, הייתה לי פה שיחה עם יובל קודם, אנחנו הרבה פעמים משווים את מה שנקרא הגוש הצפוני, שזה לא כל כך גוש של אתרות נווה יעקב, יחסית לירושלים. מה זה כפר עברי? עזוב את השאלה הזאת, לא קשור לפה. תתקשר אליי בפרטי. זה בסיור של ההשתלמות. בכל מקרה, לגבי השאלה. אבל חכה, כך אפיש. כשאנחנו מדברים על אתרות, ואני מניח שארי ירחיב בכל זאת, אנחנו מדברים על קניית האדמה, כמו שהוא אמר, ב-1912,
מבחינתי, הרבה פעמים, כשאני מנסה להתחיל את הסיפור שלנו בדורנו, השאלה מתי להתחיל. אתה הרי לא יכול להתחיל אותו באינטיפאדה, אתה לא יכול להתחיל אותו ב-67, אתה גם לא יכול להתחיל אותו ב-48, אתה צריך ללכת מתישהו אחורה. אני מעדיף ללכת אחורה לאיזושהי נקודה בימי הטורקים. זה 400 שנה, וזה נותן לנו גם את מה שהיה פחות או יותר ב-2000 שנה שלפני זה, או ב-1500 שנה שלפני זה. מבחינתי זה טוב מאוד. זאת אומרת, 1912, כשקונים כאן את הקרקעות, מי ששולט כאן זה הטורקים. 1914, שעולים על הקרקע עדיין כאן, אני מדבר על שלטון טורקי. מלחמת העולם הראשונה כולנו למדנו, 1914-1918, 1914 זה פורט באירופה. עד שמלחמת העולם הראשונה תגיע הנה כמלחמה, אנחנו מדברים על המחצית של 1917 ואחרי זה 18 וכל הסיפור שמוכר או שפחות מוכר. בכל מקרה, 1914 עולים על הקרקע, עולים על הקרקע הנה חבורה של 10 הראשונים, כמו שכבר הוזכר, בין 10 הראשונים אני מעדיף להזכיר פחות את ברל, שהמשקל הסגולי שלו פה גם לא היה כל כך חשוב, אלא יותר את לוי שקולניק. הוא לוי אשכול, כידוע לכם, בתור תושב בנימין, גאוות יחידה, אזור בנימין הוציא למדינת ישראל שני ראשי ממשלה. גם את שרת, מהצליה. גם את לוי אשכול, כן, וגם לפני זה עוד את משה שרת, דווקא שר החוץ, שנקרא שר תוך, משה שרתוק, אבל זה יהיה בסיור ההוא, לשם לאנסיניה. בצורה של דבר, על לוי אשכול נקפחות פחות מכירים. הוא היה בחבורה הזאת של 1914. מלחמת העולם הראשונה, גם המלחמה וגם הכספים וגם המצב הכללי מביאים לכך שהחבר לא מחזיקים פה מעמד ועוזבים, והקבוצה שעולה יותר מאוחר ב-1924 היא קבוצה אחרת לחלוטין. היא הקבוצה שלמעשה יושבת כאן וחיה פה במקום עד מלחמת השחרור. עכשיו לעניין הזה של 1924, ברשותך שתי נקודות. נקודה אחת, הם עולים לקרקע לבד, הם עולים על הקרקע לבד, על אדמה שקנו קודם, על אדמה שישבו קודם, שהתחילו לחלק והתחילו לאבד את השטח, קושרים קשרים גם עם הערבים של הכפר קלנדיה, גם עם הערבים של טלנסבה וגם כמה חירבות שיש, המעיין, בריכת המים דווקא היו יותר באזור ההוא, חיים וקיימים פה, 1924. פחות או יותר במקביל אליהם. מה זה לבד? לבד, הכוונה היא הגרעין הזה, כיישוב שעומד לבד, יישוב מבודד, אין יישובים יהודיים בסביב. היה שישהו מוסדות הלאומיים שיושבים ביפו יודעים על זה? כן, לא, מוסדות הלאומיים יודעים, מוסדות הלאומיים קנו את האדמה. זאת אומרת, זה לא אדמה פרטית או משהו כזה. זה היה מושב, נכון? אבל הנקודה... זה היה מושב, נכון? קק"ל קנתה מהכשרת היישוב. קק"ל קנתה מהכשרת היישוב, גם הכשרת היישוב זה לא... אז היה. זאת אומרת, הנהגת היישוב שיושב ביפו תל אביב יודעת שהם עולים לקרקע. יודעת שהם עולים לקרקע, לא, חבר'ה, להרים את הראש, לא כל דבר הוא... זה היה מושב, נכון? מושב עובדים. זה היה מושב עובדים, לא כל דבר הוא שושו וזה. אנחנו התרגלנו לזה. אבל, מגיעים אליהם, ופה הנקודה המעניינת, עולה עוד גרעין, נקרא לזה כך, קבוצה של אנשים על אדמה שקונים אותה ב-1924, מעבר לכביש, קצת יותר דרומה, מה שנקרא כפר עברי. עכשיו אני מגיע אליך. כפר עברי, קודם כל כותבים עם יהוד. נכון שלפי כללי הדקדוק העברי, כפר עברי צריך להיות בלי יהוד, אבל הספר לב העברי נכתב עם יהוד על ידי הרב עקיבא יוסף שלזנקר. אתם מצאצאיו? וואו. אז אחרי זה אנחנו נזמין אותך, אחרי זה אנחנו נזמין אותך, אין. או לא. אני עובד פה. בכל מקרה, הרב עקיבא יוסף שלזנקר, שהקדים את הרצל בחזון וברעיון וכו', ואנחנו, הציונות המעשית, לא נתנו לו את המשקל הסגולי. אני בכוונה לא נכנס למגזר, כי אפשר להכניס את זה גם למגזר. המשקל הסגולי שלו הוא גדול מאוד בין מבשרי הציונות, ככה עוד הרבה, הרבה לפני. בכל מקרה, איך? הרצל שיווק יותר טוב. הרצל שיווק יותר טוב, נכון, נכון. שיווק זה מקצוע. בכל מקרה, אני חוזר הנה, רב קיבל יוסף שלזנקר, על שמו נקרא היישוב, על שמו נקרא הגרעין, החבורה, ויותר מאוחר היישוב, כפר עברי, עם יהוד, שהם התיישבו במה שפחות או יותר היום נווה יעקב, ליתר דיוק, נווה יעקב, לא באזור שממזרח לכביש עוזי נרקיס מוסה פלד, אלא יותר מערבה.
ואומר יותר קרוב הנה, אבל בגדול זה עדיין ממזרח לכביש הראשי ירושלים רמאללה. ממזרח לכביש הראשי ירושלים רמאללה. יותר מאוחר משנים את השם שם מכפר ריבי לנווה יעקב על שם הרב ריילס, וזה מה שאנחנו מכירים בתור נווה יעקב של היום. בכל מקרה, שני היישובים האלה בגדול עולים על הקרקע ב-1924, כאשר אתרות יש לה את הרקע שלה, נווה יעקב מתחילה את הסיפור שם. זה נקודה אחת. זה החילונים ואלה דתיים. זה החילונים וזה הדתיים. החילונים, דרך אגב, הם קבוצה שקבועה כאן. אתה רואה את האנשים, אתה רואה את הילדים שלהם, אתה רואה אפילו נכדים. אתה רואה ככה בגדול את ההתיישבות שלהם, שהתיישבות בגדול חקלאית, קשורה לאדמה. יושבים כאן, החבר'ה האלה חבר'ה חילונים. החבר'ה הדתיים, סליחה על הביטוי, יש שם חבר'ה קבועים, אבל חלק נכבד מאנשי נווה יעקב, והם בעצמם אומרים את זה, זה מעין תחנת רכבת. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על הבית הזה, אני נותן דוגמה, לא פה. כשאתה מדבר עם אנשי נווה יעקב ואומרים הבית הזה, והבית הזה, השאלה מתי? בשלב מסוים גרה בו המשפחה הזאת, אחרי זה גרה המשפחה ההיא, אחרי זה המשפחה ההיא, וזה עובר, ואני לא מדבר על אלה שבאו לנופש לקיץ. אלא אני מדבר על משפחות שבאו וגרו כמה שנים מנווה יעקב, באו הלכו, היו קבוצות שהיו, היו משפחות שהיו מההתחלה ועד הסוף. אז זה שני הבדלים בין שתי הקבוצות, יש עוד הרבה הבדלים. אבל הנקודה שאני רוצה דווקא לעמוד עליה היא נקודת החיבור בין שני היישובים האלה. נקודת החיבור בין שני היישובים האלה באה ואומרת, אנחנו בגדול עלינו על הקרקע וישבנו עליה ברצף 25 שנה. זאת אומרת, עלינו על הקרקע, גם אתרות, גם נווה יעקב, ב-1924, אלה עודים הרקע הקודם שלהם, והיינו כאן עד 1948, קרי 1950, קרי 25 שנה. וכאן הנקודה שהתחלתי לדבר איתך, יובל, כאן הנקודה שתמיד עומדת וצועקת, אני ככה מדגיש את העניין הזה בעיקר אחרי הסיפור של גוש קטיף, אבל גם בכלל, למה על אתרות נווה יעקב אף אחד לא שמע עד היום? שום דבר. בגדול אני מדבר. למה על כפר עציון, גוש עציון, כולם מדברים. התשובה לשאלה היא המשקל של הזיכרון. איך? זה שיווק, אבל לא שיווק עצמי של האנשים, זה סיפור הזיכרון, בזכות מה ש... עכשיו, הסיפור פה מורכב הרבה יותר, זה לא רק שיווק, אלא זה קודם כל... זה גם בגלל שהם השתקעו בבני אתרות. והם לא ניסו לחזור חזרה. לא ניסו, זה על הנקודה הזאת אני אומר. זה שהם השתקעו שם, נכון, אבל כל אחד. אני מעריך ומפרט את העניין הזה, כי יש לי כאן שתי קבוצות של יישובים, שניהם ליד ירושלים. הסיפור שעובר להם הוא פחות או יותר אותו סיפור. נכון שכאן הם עזבו בליל שבת ועברו לנווה יעקב, אבל קרב אחרון היה בנווה יעקב, והיה בנווה יעקב בגדול, והיה אפשר לעשות אותו, אני מודה לאל שלא כמו, הקרב האחרון בגוש עציון. גוש עציון היה הקרב האחרון שהסתיים אחרי זה ברצח. שנהרגו לא בקרב, אלא בטבח אחד גדול. אבל קרב האחרון היה שם, והיה גם בנווה יעקב, היה אפשר לעשות ממנו הקרב האחרון. שיירות לגוש עציון היו גם שיירות הנה, היה אפשר לבוא ולהעצים, לבוא ולספר, לבוא ולהעביר להדורות את הסיפור הזה של השיירות הנה, גם לאתרות, גם לנווה יעקב, מכל מיני סיפורים קטנים וגדולים. חיי יום-יום היו קיימים. חברים, רק כדי שנבין, כפר עציון, גוש עציון, שנפל ב-48, זה לא גוש עציון שעלה על הקרקע ב-27, זה לא גוש עציון שעלה על הקרקע בשנות ה-30. מתי היישוב הראשון, כפר עציון, של גוש עציון, תש"ח, מתי עלה על הקרקע? 5 שנים קודם, 1943. זאת אומרת, הם היו על הקרקע בסך הכל 5 שנים, אנחנו מדברים על אתרות נווה יעקב פי חמש, 25 שנה זה שנות דור. וכאן אני מגיע לעניין הזיכרון. חברים יקרים, מי ששומר את הזיכרון, מי שמחזיק, מי שלוקח על עצמו את הלפיד, מי שבא כל שנה לאיזושהי נקודה כזאת או אחרת בהרי ירושלים, מסתכל על איזושהי נקודה של העץ הבודד, ובא ואומר שם היה הבית ונחזור לשם, שם היה הבית ונחזור לשם. תקלו על בחור בן 5, חנן פורט כזה, אני מביא אותו כדוגמה, כי אנחנו מכירים אבל כל אחד אחר. שמגיעים לשם, האמא לוקחת אותו לשם, ו... טוב, הבנו את העיקרון. אנחנו מודים לך וזה בסיכום, ותודה על זה שעבד לאורך כל הדרך. עבד באלף. בכל מקרה,
בחור כזה כשהוא בן 5 מספרים לו את הסיפור הכל טרי בסדר, כשהוא בן 6, 7, 10, אבל כשהוא בן 15 אחרי 10 שנים מתוך ה-19 כבר נמאס, עוד פעם אותו סיפור, עוד פעם אותם אנשים, והוא יגיד את הבדיחה הזאת וזה יגיד הפוך והוא יגיד שצריך להיות בצורה רצינית, אתה שומע את זה מהם. והאימהות מתעקשות ולוקחים אותם לשם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם 19 שנה. דרך אגב, ב-19 שנה האלה מי שמוביל את הסיפור זה האלמנות של כפר עציון, והן גוררות איתם את הילדים ודאי, אבל את מסורות יצחק ואת אין צורים. רבדים לא באים, אני מדבר על רבדים לא של השומר הצעיר של היום או השומר הצעיר של 68, 9, 70, אני מדבר על רבדים של אז, שהסיפור אותו סיפור. רבדים לא באים, הרגע הראשון הם לא באים. פה מישהו מגיע, שם מישהו מגיע, אבל בגדול הם לא מגיעים. שורה תחתונה, מי ששומר את הזיכרון ושומר אותו בצורה לא הגיונית ולא מובנת וכאילו רק הרגשות עובדות ולא השכל, כשמגיעה ההזדמנות, ההזדמנות מגיעה בקיץ תוך כדי מלחמת ששת הימים. טוב, תלכו קינדרלך, אותו אשכול אומר, אשכול מכיר את הסיפור מקרוב, ואשכול היה בטוח שהם ילכו עד שיגיע החורף, את החורף פה למעלה בהר כולנו מכירים, גם אשכול, תלכו קינדרלך. אבל הם מגיעים לשם, והיום גוש עציון הוא פי 4, פי 5, פי 6, לא יודע פי כמה מגוש עציון של אז, בלי רבדים. החבר'ה של אתרות נווה יעקב לא מגיעים לאף גבעה בצפון ירושלים ומסתכלים הנה ובאים ואומרים פה המקום, לא עושים שום דבר, לא כותבים שום ספר. עכשיו הם התעוררו, בסדר, יפה, חשוב, אבל אם אתה לא לוקח את זה על עצמך אתה לא חוזר. השתקעו איפה שהשתקעו, כולם השתקעו איפה שהשתקעו. את ניר עציון הקימו על הבסיס של זה, את מסורות יצחק, אין צורים, הקימו על הבסיס של הסיפור הזה. זה לא שהם נמוגו, הם היו, אבל היה חשוב הסיפור של הזיכרון. כשאתה מדבר על, דברו עם אנשי מסועות, אתה מדבר על אנשי מסועות, הם לא מדברים על מסועות יצחק 1949, הם מדברים על מסועות יצחק 1945-6, ואז מספרים את הסיפור. זאת אומרת, לכל אחד היה את הסיפור שלו. אנשי בית הערבה לא תפסו את העניין של הזיכרון, אז הם לא חזרו לבית הערבה, הקימו את זה בתור היחזות או משהו כזה. בסדר, עכשיו זה כבר... אפשר להרחיב, אפשר לבוא ולדבר על השומר הצעיר ששינה את אורו לאורך השנים. השומר הצעיר לפני 48 הייתה תנועה ציונית חזקה מאוד, ציונית אמיתית, לא דתית, אבל את יודעת מה, לא דתית בקיום המצוות, אבל דתית בלהט הדתי וביישוב הארץ, כן, בגדול. זה לא השומר הצעיר שאנחנו מכירים היום. עכשיו, הרבדים נכנסו לפינה הזאת של אחרי 67, אבל עד 67 אתה לא רואה אותם משתתפים בעניין, ולכן אני אומר, הסיפור לא מתחיל ב-67 אלא קודם. יובל, חצי מילה. ייתכן מאוד שבכל הניתוח הזה שעשינו עכשיו, גוש עציון הם החריגים. יכול להיות. אבל אני שם את הנתונים. זה הנתונים. ולכן אני אומר, החבר'ה של גוש קטיף, אם יחזיקו את העניין ומחזיקים את העניין חזק מאוד של הזיכרון, יבוא יום, לא יודע, לוח הזמנים בעל הבית קובע, לגוש עציון זה לקח 20 שנה, לקהילה בחברון זה לקח יותר, בגדול זה לקח לנו 1,500, 2,000, בסדר? אנחנו בתהליך. לוח הזמנים, אני אומר, לוח הזמנים ועוצמת הכאב זה בעל הבית אחראי, אבל בדברים הקטנים שאנחנו יכולים לעשות יש לנו כאן את הסיפור הזה. אני מודה לה, קודם כל אני מודה לחברים כאן על הסיור עצמו, אבל בגדול אני מודה להם שלפחות יש כאן נקודה אחת. עם כל הקשיים של התאום ולבוא הנה, כי עם ישראל לא מגיע הנה בהמוניו, ובסוגריים, עם ישראל גם לא מגיע בהמוניו לבני עטרות. בני עטרות בכלל יושב על מה שנקרא ציר המפונים, למי שלא מכיר. אתה רוצה לעשות סיור לשם, נקודה מאוד מעניינת, כי בני עטרות זה אנשים שבאו מעטרות, נחלים, לפחות 4 משפחות גדולות וקיימות, תרצה אני אביא גם הפתעה לשם. זה חבר'ה שהיו מנווה יעקב, בארות יצחק. איפה, יוני, אני יכול להזמין את החבר'ה ליום שני?
יום שני יש אירוע גדול. גם אליי הביתה, אבל להלומים. כן, להלומים, נכון. אתה לא על הפינוי הבא. חס וחלילה. כן, כן, בסדר, אנחנו שומעים אותו כל הזמן. בשלב הזה, מי שעזב את המקום שהוא גר בו כל השנים, זה לא אנחנו. בינתיים, הפינוי שלך בדרך. בעניין הזה, אז אנחנו באמת אנחנו רואים. אתה יודע כמה שנים אנחנו בדרך? מאז הלך לך של אברהם אבינו. נראה, כך שהסיפור בקטע הזה, לפחות אני מרכיב אותו משני חלקים. חלק אחד זה חלק של הסיפור עצמו עם הפרטים הקטנים שהם מאוד, אני חושב, מעניינים וחשובים וגם רלוונטיים הרבה פעמים, ועם הסיפור של הזיכרון שיש בו איזשהו מבט אחורה, אבל מבט גדול גדול שרץ קדימה. אני יוצר בנקודה הזאת, מחזיר אליך, תודה רבה, אתה תקרא לי עוד פעם להפתעות. אני אקרא לך, ודאי, אני רוצה לחבר את המשפט או שתיים שעכשיו אני הולך להוסיף פה למה שאמר ז'אבו. בעצם המטרה של הסיור מבחינתי זה לזרוע זרעים פה. כי כל אחד ממכם, אני אתן לכם את הפרטים בהמשך, איך אפשר להיכנס, זה פשוט מאוד, מאוד, בצערי עד היום רק יוסי מביא לפה אנשים. הם כולם פה, כל מאבטח פה יודע, מכיר את יוסי. יוסי שפניאר. הוא היחידי שמביא פה אנשים. הגיע, כל אחד יכול לבוא פה עם משפחה, לבד. לא צריך פה בלגן כזה גדול כמו שעכשיו היה, כי ביקשו ממנו תעודות זהות וכדומה, כי הם לא ידעו בקבוצה מי יכול להיכנס, אבל באופן אישי אפשר להיכנס. אני יכול לקחת את הילדים שלי, אני מביא לפה. הם מכירים את הבית קברות הזה. וזה המטרה, שכל אחד יבוא, נוסעים פה על 443, ומ-443 הפנייה לאתרות לפה זה בערך 3 דקות נסיעה. זה כל הסיפור. גם לא כל העניינים של נווה יעקב אפשר להיכנס מפה. עכשיו אני רק רוצה להגיד עוד דבר. לגבי נווה יעקב, אני אוסיף עוד דבר. האגודה של נווה יעקב, זאת אגודת התיישבות, היא עדיין קיימת, פעילה. ואפילו בועטת, לשמחתי אפילו בועטת בעיריית ירושלים בחודשים האחרונים, כי יש עוד שטחים של האגודה, של הכפר העברי, שנמצאים בתוך שכונת בית חנינה, ולדאבוננו הרב, עיריית ירושלים החליטה על השטחים שעוד לא בנו עליהם באמת נווה יעקב ומבני ציבור אחרים, יש כמה שטחים שנותרו פנויים, אני רואה בחודשים האחרונים מובילים אותם גם כן לתכנון, לטובת כמובן הערבים. יש שם את השופט ויטל, הוא חבר בוועד של האגודה, משפחת ריבלין, משפחת ירדני, משפחות חזקות. רבקה מיכאלי. מה? רבקה מיכאלי, אני לא יודע, יכול להיות. אבל לענייננו, הם בועטים, דרך אגב, גם אתרות. שקולה גם שם. גם אתרות ב-1997 או 1999, אני לא בטוח, 1997 או 1999, הם הקימו מוזיאון בטרמינל שאנחנו בעזרת השם נצליח להגיע אליו. בטרמינל עצמו בפנים הקימו מוזיאון, הוא שרד שנתיים שלוש עד שכבר ברחו משדה התעופה, אבל הם התחילו לעבוד על המורשת שלהם ועל ההיסטוריה. לצערנו הרב, ברגע שקרה מה שקרה בשדה התעופה, המקום, המוזיאון גם נסגר, למעשה הוא נבזז אפילו. ועבר לגבעת התחמושת. נו? לגבעת התחמושת. גבעת התחמושת בצד. מאוד מרשים. זה היה פה, וזה היה במקום. בצד השם נצליח להגיע לשם עכשיו, אבל... אז אני חייב לכם קודם כל איך נכנסים. אני אתן בצירה הבאה, עד אז אני אמצא את המספר של הקב"ט, זה לא כזה ביג דיל. א', דבר שני, אמרתי, המטרה שלי בסיור זה שתכירו, כי זה נמצא פה ממש מתחת לאף. יש את הבית קברות, ויש את השדה תעופה, ויש מערת נטיפים בתוך אזור התעשייה, שאני בטוח ש-99% מכם לא שמעתם, ואלה שהאחוז שכן לא נכנס לפנים מעולם. יש פה הרבה דברים מעניינים בצפון ירושלים, רמי לוי בונה פה עכשיו את הקניון היחיד במזרח ירושלים, תראו גם אותו, קניון, לא סופר, קניון. קניון. קניון, נכון, קניון. קניון, קניון זה איפה ש... נכון, נכון. אז המטרה שלי שתדעו מה יש פה באזור, כי זה בא ומשתלב גם עם הפעילות הנוספת שלנו, שאנחנו מתעסקים איתו, נושא של ההתיישבות בפועל. יש פה נכסים גם של יהודים, גם עליהם נצביע. אם יש פה אנשים שקשורים לקק"ל, גם תראו שמי שקשור לקק"ל יכול היום לצאת כבר עם שיעורי בית, כי קק"ל היא
מקליטים אותי פה, אז אני אצמצם, רק אגיד, היא התקלה הכי גדולה שקרתה לעם היהודי מאז שאני מכיר את עצמי בעצם. לפני כן היא עשתה הרבה, כמו בזכותה אנחנו נמצאים פה, כי הם רכשו פה קרקעות מהכשעת היישוב ואחרים, אבל היום זה קטסטרופה בהתגלמותה. כלומר, זה בגידה באלה שהקימו את קק"ל, ובאלה שתרמו לקק"ל. וזה בלשון עדינה. זה בלשון עדינה. ואתם תראו את זה, כל אחד יבין כמה הייתי עדין. ואת כל הדברים האלו שתראו היום, יחד עם הנופח ההיסטורי שז'אבו פה עוד ימשיך, ועם ההפתעות שלו, ייתן לכם, זה מה שאני מקווה שכל אחד יצא מפה מהסיור הקצרצר הזה. אנחנו עכשיו נחזור לרכבים, ונוסעים... אנחנו... מה? זאת הזדמנות, אנחנו יכולים להחנות פה את הרכבים, זה מקום בטוח. לשלב, להשתלב אחד עם, בוא נגיד, להתאחד בתוך, לצמצם את הרכבים כדי שככה שכל אחד יתנו פה שיירות ללא, שלא רואים את הקצה שלהם. אנחנו נשאיר את הרכבים פה, מי שמוכן, נצטרף אחד לשני וניסע לקצה שדה התעופה המזרחי. הדרך לזהות את זה, זה יהיה, מייקל. אני אסע ברכב שחור, יחסית בולט, בגלל זה אני אסע עם מייקל. זה הפורד אקספלורר? כן. הרכב הכי יפה שיש פה. הפורד אקספלורר. זה אני נוסע איתו, מה אתה חושב? SUV. זה רכב שחור כזה גדול, נוסעים אחריי, אבל בעצם אנחנו נוסעים, מקיפים את מי שהתבלבל, קשה מאוד, אנחנו נקיף את שדה התעופה, ניסע לאורך שדה התעופה, מהגדר מצד שמאל, נקיף אותו, ואנחנו בעזרת השם, אם לא יהיה לנו תקלות שהמשטרה תגלה אותנו, אנחנו ניכנס לתוך שדה התעופה ולטרמינל עצמו. אם לא ייתנו לנו להיכנס, אז אנחנו נעמוד בקצה המסלול ההמראה, ומשם נתצפת לתוך שדה התעופה ולנקודה הבאה. מה להגיד לציבור? גם שם לא מגיעים. אני מכיר את הפארק, את הפארק הזה, זה נכון? אני אציין את זה בתחנה הבאה. שיש יהודים. אני אמרתי, יש סיור נוסף. יש סיור נוסף. יש סיור נוסף. אנחנו נראה לכם איך עושים את זה. אמרתי לכם, תלמדו איך להגיע לעשות דברים גם בלעדיי. אז הדבר הראשון, איך מגיעים לאיפה שאנחנו לא נגיע. קודם כל, אנחנו רצינו להגיע, אתם רואים פה מעבר לצמרות הברושים האלו, רואים מבנה שהחלק העליון שלו לבן וחלון כהה, זה מגדל הפיקוח. שיושב על הטרמינל של שדה התעופה. אתם מבינים את המבנה הזה? הוא מעוגל. מה? איפה שאנטנה? מה הבעיה של משטרת ישראל? הם לא, כי זה מוגדר מתקן ביטחוני. אז הם לא מרשים לך להיכנס, אז זה בעיה. אבל איך נכנסים בכל זאת? אנחנו הגענו מהכיכר, ואז פנינו ימינה בכביש הצר שהוביל אותנו לפה. אם הייתם ממשיכים ישר, אתם רואים פה את המשאית הלבנה? תסתכלו מאחורי המשאית הלבנה, יש איזה שער חום. ומימין לו, רואים שער רשת ארצות יהודה כזה, פתוח. רואים? אם היינו ממשיכים ישר, אתם פשוט, השער פתוח. השער פתוח. הייתם נכנסים, ובעצם עולים על המסלול, מוציאים ידיים וממריאים איפה שאתם רוצים. אבל רואים, זה המסלול ההמראה, ואז אתם מגיעים אוטומט איך שרוצים. אפשר לעשות רייסים על המסלול? כן, אני הרבה פעמים מגיע פעמים אוטובוסים. כי הם לא קולטים שיש דבר כזה, באים אוטובוסים, נוסעים פה, יש פה אנשים שהיו איתי כבר, אנחנו מרביצים פה רייסים על המסלול, מה שאתם רוצים.
חופן, הגבול המוניציפלי של ירושלים, כמו שאמרתי מקודם, הוא מקצה לקצה של שדה התעופה. זה הגבול כולו, הרוחב של ירושלים בנקודה הזאת פה. אבל יש לנו את שדה התעופה שלא נגיע אליו לצערי. השדה התעופה כמו שתראים אותו היום במתכונתו הנוכחית, זה השדה התעופה שהורחב על ידי מדינת ישראל. המטוסים שנחתו פה האחרונים היו איפשהו באוקטובר, נובמבר שנת 2000, מה שקרה אז, מכיוון צפון, אז לא היו פה את הגורדי שחקים האלו, זה היה עוד יותר מרחוק, ביצעו ירי למגדל פיקוח, למגדל פיקוח, גם לא היה את הגדר אז, למגדל פיקוח ביצעו ירי, אנשי רשות שדות התעופה פשוט ברחו מהמקום, אני לא אשכח, הייתי בדיוק בסיור באבו דיס עם מתי דן, ומתקשר אליי איזה ערבי שגר אחד הבתים פה, והוא אומר לי, תשמע, אין אף אחד פה. השאירו את הכל פה, ועכשיו, הוא אומר לי, ברגעים אלו נכנסו פה אנשים, גונבים ברזלים, מתכות, חלונות, כל מה שיש. ביזה. עזבתי את אבו דיס, הגעתי לפה, וראיתי את האחרונים הם בורחים, וגם לי היה במשך כמה שנה בערך, היה לי כרטיס של רשות שדות התעופה, יכלתי להיכנס איפה שבא לי, כי הם השאירו הכל. השאירו שם מפות, מכשירי קשר, הכל, הם פשוט ברחו. כפי שמש... לא היו פה אנשי הבטחה? הכל ננטש, ברחו. גם אנשי הבטחה ברחו. לא היה פה כלום. אבל למה לא באו מהצבא לקחו את הכל? למה הצבא הכיר הרבה כסף פה באזור הזאת? אנחנו קראנו להם. אנחנו לא נדבר על זה היום. הגיעו, לא משטרה, הגיעו מרשות שדות התעופה, הגיעו המשטרה, ואז סגרו את המקום. לענייננו, היום המקום הזה נטוש, ואני אומר לכם, זה מקום מדהים. מה שאתם רואים זה רק את הטרמינל ואת המגדל פיקוח, אבל אתם רואים את כל המיוערת, המיוערת שנמצאת משמאל, מדרום למבנים, כל החלק הירוק הזה. עכשיו, מבנים ישנים, נטושים, ואז אני מביא, מגיע בעצם לכל מיני הצעות שאנחנו הצענו, ולצערי הרב, מסיבות פוליטיות נטו, כולם נפלו. לדוגמה, ממש לפני 10 שנים, אחרי פשע הגירוש, אנחנו הצענו לאריק שרון להעביר לפה משפחות. יש פה מקום, מספיק ליישוב, יש שם הכל, יש שם גנרטורים, יש שם בתים, הכל נמצא שם, שבילים, מדשאות. לצערנו הרב, הם דווקא לשמחתי, הם נתנו הסכמה, מי שהוביל את זה דווקא זה היה עמרי שרון, והיה להם תנאי שיהיה מינימום של משפחות, יהיו מינימום של משפחות, ולצערנו הרב, לא הצלחנו לגייס את המינימום שהם נתנו לנו. דיברנו עם מי שמכיר את משפחת פרוכט. כמה היה המינימום הזה? המינימום היה 20 משפחות. וכמה היו? 10-12. והם לא הסכימו מעבר לזה. לצערי הרב, אנחנו ניסינו ממש, היו פה מעורבים גם מעמותת אלעד, ניסינו ממש, דחפנו את זה, לצערנו הרב זה לא יצא כלום. אחרי זה, כשזה ירד מהפרק, חשבנו על, לדוגמה, מכינה קדם צבאית של חיל האוויר. יש מכינות קדם צבאיות בכל הארץ, כל מיני, בואו נעשה מכינה קדם צבאית לחיל האוויר. יש פה מסלולים, מגדל פיקוח, עכשיו כבר להתאמן על הכל, וגם זה ירד. אחרי זה היה, זה רשות שדות התעופה, זה משרד התחבורה. למה משרד התחבורה? בוא נעשה פה, ניקח את המסלולים, נעשה אותם מסלולים ל... לא, כמעט, אבל לימודי נהיגה בהחלקה, בבוץ, בשלג, שמשרד התחבורה יעשה את זה. גם זה ירד. שורה תחתונה, הכל ירד, ירד, ירד כל הזמן, ו... למה? ועד היום נטוש, אנחנו, למה זה פוליטיקה? פוליטיקה, כי מצביעים ליכוד. פוליטיקה, אני אומר, הכל פוליטיקה. זה לא משנה, זה כן אנחנו שם. אבל אני אומר, שורה תחתונה, זה החלטה פוליטית, ולכן זה לא יצא, שום דבר לא יצא. שום דבר לא יצא. זה בדיוק אותו דבר. אז זה לגבי שדה התעופה. עכשיו, איך נכנסים, הבנתם? יופי. נוסעים בכיכר, איפה שאנחנו הגענו בכיכר, או שעכשיו אנחנו נרד מפה, כשאנחנו נרד בכביש הצער שעלינו בו, במקום שמאל על הכיכר, לוקחים ימינה, ואתם בעצם תגיעו לשער שמאחורי המסעית. השער גם עכשיו פתוח, הוא תמיד פתוח. למה הוא פתוח דרך אגב? כי משם, משם משמר הגבול עולים ומשתלבים, לא רואים פה, אבל יש פה עלייה לתוואי שהוא סביב גדר ההפרדה, בסדר? זה הדרך של משמר הגבול להגיע ולהגיע בעצם, יש שם פידבוקס למעלה למעלה, רואים שם בשיא הגובה, ממש בשיא הגובה מעבר לבתים, יש שם את זה, רואים שם שטח פתוח, ומצד ימין שלו יש שם מגדל כזה, זה פידבוקס, יש שם מגבניקים שיושבים שם כדי להחליף אותם נוסעים מפה, כדי לתגבר אותם נוסעים מפה, ועכשיו אנחנו מגיעים למה שאנחנו רואים מעבר לחומה. החומה שאתם רואים פה, החומת ההפרדה, מה שנקרא, החומת בטון הזו,
החומה הזאת נבנתה פה בהנחיית אריק שרון, שנתן את הסמכות לקבוע איפה הגדר לראש העיר לשעבר והשר בהווה, כלומר אז כמובן העבריין אהוד אולמרט, שהוא היה מומחה מבחינתו לענייני ירושלים, ולכן הוא אמר בוא אתה תיקח את האחריות על מה שקורה פה בירושלים. והרעיון של אולמרט שהוא מאוד התגאה בו, חשב שהוא איש חכם מכל אדם, הוא אמר את זה כמה וכמה פעמים, אני ייתן לערבים מינימום שטח עם מקסימום ערבים שנשארים בשטח הזה. והרעיון הוא בעצם לעשות הפרדה, להיפרד מהם. אם תקראו בגוגל ובקורות אחרים, תלכו אחורה לארכיונים, אתם תמצאו שהוא אמר אני פותר את הבעיה הדמוגרפית בירושלים בצורה הזו. למעשה הדביל הזה יצר בדיוק את התגובה ההפוכה. מה קרה? ערבים שגרו מעבר לגדר, מה הם עשו? נכנסו פנימה לירושלים. נכנסו פנימה. אף אחד לא יכול להגיד להם לא להיכנס. עצם תעודת זהות כחולה. במקום להישאר באזור שהפך דה פקטו, לאזור תחת האחריות הרשות הפלסטינית, הם עברו פנימה. לאן? פסגת זאב. לאן? גבעת צרפתית. לגבעת צרפתית. לאן? לנווה יעקב. לבית חנינה. היום בית חנינה יקרה יותר מרחביה. למה? כי עוזבים את האזורים האלו למעלה מ-60 אלף ערבים שמעבר לגדר, כמו פה יש גם עוד מקומות, ענתה, מ"פ שועפאט, שכונת השלום, 60, עזריה, אבו דיס, ערבים שגרו בבית לחם אפילו, ערבים ירושלמים, עזבו את המקומות האלו כדי לא להישאר מעבר לגדר, לא לחכות שעתיים בבוקר להיכנס לירושלים, וכשחוזרים אחור לביתם מעבר לגדר עוד פעם שעתיים אחרי צהריים, מה הם עשו? נכנסו פנימה, לארמון הנציב. וזה מסביר את התופעה שכולם לא הבינו, איך זה קרה? החכם ההוא אמר שיפתור את הבעיה הדמוגרפית, בדיוק ההפך, הוא החמיר אותה, כי ה-60 אלף נכנסו לאזורים שהם לא חיו בהם מעולם, ומי נכנס במקום ה-60 אלף לירושלים שמעבר לגדר? הפלסטינים. ערבים שהגיעו מחברון ומיריחו, פתאום הם גרים בירושלים, לא משלמים מיסים, לא משלמים כלום, העירייה על פי פסק דין של בג"ץ מחויבת לנקות, מחייבת לספק את כל שירותי החינוך למי? לאלה שלא משלמים שקל. ואז מבינים למה לעיריית ירושלים יש חוב כל שנה. כל שנה. וזה ימשיך להיות ככה, כי יש פה, רק באזור הזה פה, 60 אלף איש, עכשיו כבר יותר, שלא משלמים שקל לעירייה, אבל אנחנו, כי הם לא תושבי ישראל. הם לא רשומים פה בכלל. למה לא משלמים? זה שאלה טובה, למה לא מוצאים את הסודנים דרום תל אביב, אחרי תשאל למה מוצאים את האלה פה. הכל זה בא של מנהיגות, אז זה הכל שאלה פוליטית. עכשיו, מה שאתם רואים פה, מה שאתם רואים פה באזור מאחוריכם, או לפניי, בצפון, שימו לב, מה אתם רואים מעבר לשתי מגדלים היפים האלו שמולנו? מה רואים שם? חורשה. עכשיו אני אגיד לכם סוד, כל השטח שמעבר לחומה פה, שייך לאותו ארגון ציוני גדול, קק"ל. כל המבנים שאתם רואים פה, הם על שטחים של קק"ל, בטאבו. בטאבו, בשטח ירושלים. עכשיו אני הלכתי ובדקתי את זה, בשנת 2000 אני מגלה בארכיונים של קק"ל, פתאום אני מגלה, הם יודעים את זה. אז היו פה רק שדות, הם כותבים, ויש לי מכתבים מימנותה ובקק"ל, מכל יושבי ראש קק"ל יודעים מזה, שיש פה ערבים שמאבדים את הקרקעות, ככה משנת 2000. אלכס חפץ מימנותה, המנכ״ל, יודע מזה ולא עושה כלום. היה אז את, שכחתי את, מי זה היה? יושב ראש יחיאל? לקט. יודע מזה ולא עושה כלום. הם כולם יודעים. ולא עשו שום דבר. ואז מעיבודים חקלאיים שמתוארים בשנת 2000, אתם מקבלים היום למעלה מ-700 יחידות דיור. נמצאים פה מולכם על אדמה של קרן הקיימת שרשומה בטאבו. אז איך נשארו שם העצים? העצים האלו היו חלק מיער של קק"ל. ומה זה? למה יש שם העצים? למה שם דווקא נשארו עצים? למה אותם לא קרתו? כי אתם לא רואים, אבל אני אגלה לכם. שם עוד ארגון ציוני גדול הקים בית ספר. אונר"א. אונר"א הקימו על אדמות קק"ל את הבית ספר, ולכן שם עוד לא כרתו את העצים, כי העצים זה בעצם מגודרים בחומה של אונר"א. בתוך הבית ספר הזה של אונר"א שם יש מסגד, ויש שם כמובן מונומנט לציונים גדולים, השהידים של כפר עקב וקלנדיה על אדמות קק"ל בירושלים. דרך אגב, יש לנו תמונות של המצבות האלו, של האנדרטה הזאת,
עיריית ירושלים לא מעיזה לגוע, כי זה משהו, זה אונרה, זה כבר סקנדל, סקנדל בינלאומי. קק"ל לא עושים כלום, למרות שהם הבעלים. יש לי תשובה, התשובה היא, זאת סוגיה פוליטית. ואז מביא עוד מה שאני, מה אנחנו יכולים לעשות. אז קודם כל, לא יודע, מישהו, אולי יש פה מישהו דירקטור בקק"ל, אולי אבא שלו, אולי אחותו, אולי הבן שלו, אז כדאי שתדעו במה הם עוסקים, במה הם לא מתעסקים בעצם. וזה מביא אותי לפני כמה שנים, לפני 3 שנים, אני מביא ממש לנקודה הזאת פה, דירקטורים בקק"ל מחוץ לארץ. שמעתי שקק"ל עשו כנס במצודת דוד, הלכתי שם, עשיתי מערב לכל מיני דירקטורים שלהם מקנדה, ארה״ב, אנגליה, אוסטרליה, צרפת, כולם, והבאתי להם תמונות. זה יותר גרוע, זה פחות, זה לא גרוע כמו שאתם רואים על זה עכשיו. היו, בעיקר היו באזור הזה בנייה, הייתה באזור הזו בנייה, אבל זה היה ההתחלה כבר. ואני מראה להם תמונות, ואני אומר להם, זה היה אדמות קק"ל. הבאנו להם תמונות צבעוניות, הם לקחו את זה לתוך הכנס שלהם, ואז התחיל שם בבוקה ומבולקה, חלק, כמובן מספר טלפון, מי שרוצה לראות את זה בעיניים שלו, וזה מה שקרה. הגענו לפה עם דירקטורים של קק"ל, ומפה הם מתקשרים לאנשים בקק"ל בארץ, אומרים, אנחנו רוצים לקבל הסבר. מה זה? וכמובן, אין הסברים, הכל שאלה פוליטית, זו התשובה שהם מקבלים. אחד הדירקטורים מקק"ל מקנדה, ממונטריאול, ישראלי שגר בקנדה, מפה הרים טלפון ואמר, אני מוכן לקלוט את זה. זה רגיש פוליטית? אני אקנה מכם את הדבר הרגיש הזה. קנדי. מה? קנדי. קנדי, שהוא דירקטור בקק"ל, במונטריאול. יקנה מקק"ל. אומר, מקק"ל, יש לכם בעיה, רגישות פוליטית? אני מוכן לקלוט את הדבר הרגיש הזה. קרן קיימת מקק"ל. כמובן שלא הסכימו, וכמובן שהערבים ממשיכים לחגוג. מה שאתם רואים, זה אדמות קק"ל פה. יש עוד אדמות שאתם רואים, הקטע היותר מרוחק, זה אדמות של יהודים פרטיים, מי שמכיר, לא משנה, כל מיני, משפחת סוחובולסקי, משפחת ביינארד, כל מיני משפחות מתל אביב והרצליה שקנו שם, דרך כלל מסיבות לא אידיאולוגיות, מסיבות של השקעה, חשבו שירושלים תתפתח לכיוון הזה. אז זה מה שאתם רואים, זה מה שקורה מפה, בעצם, מעבר לגדר, מפה וצפונה, זה הכל ירושלים, יש לנו פה את כפר עקב, שכונת סמירמיס, ואת מחנה פליטים קלנדיה. אנחנו, כשנחזור לרכבים, אנחנו ניסע דרך המחסום, לא ניכנס לתוכו, כי לא ייתנו לכם גם ככה לעבור שם, זה מחסום לתוך שכונות בירושלים, תראו שם שלט מאיר עיניים, חלק יגידו משיר עיניים, שעליו כתוב, דרך זו מובילה לשטחי A, וכמובן אסור לכם, מי שייכנס יעבור עבירה פלילית, לא יודע מה, כל מיני קשקושים. בפועל, כתוב, הכניסה היום, כתוב שם, הכניסה לישראלים אסורה. אבל זה קשקוש, כי מי גר שם? ערבים ישראלים. דרך אגב, מלכתחילה כתוב, הכניסה ליהודים אסורה. אבל אז כששמו את זה, פניתי לארי אלדד, היה חבר כנסת בוועדת חוץ וביטחון, פרופסור יודן ראוס. ארי אלדד, והוא פנה ל... אני חושב שזה היה מני מזוז, אם אני זוכר נכון, ובאמת תקנו את זה מהר מאוד מיהודים לישראלים, אבל הישראלים עדיין נשאר שם, ובפועל זה מה שקורה. דרך אגב, העובדה שזה לא קשור לישראלים, זה כשאני הבאתי, מביא לפה עדיין אנשים יהודים, אבל שהם אינם ישראלים, לא נותנים להם לעבור. הם לא ישראלים. לערבים מותר להיכנס, זה המצב. יש לנו אדמות שם, גם קק"ל, אדמות של יהודים פרטיים. זה הבתים האלה או מה? זה הבתים האלה או שזה אדמות... כל השטחים הפתוחים? לא, אני מדבר על מעבר לחומה. מעבר לחומה. גם מה שנמצא בתוך החומה, כל השטחים הירוקים שאתם רואים היפים האלו, הם רובם אדמות קק"ל. עכשיו, צריך לדעת שהגדר פה, התוואי שלה פה, עבר 6 פעמים שינויים. שינויים בתוואי. למה? המשקו, בדיוק בגצים. בא אולמר, סרטט את הקו, באו הערבים, פרסמו פה את ה... פיזרו פה, היו מפזרים פה בשטח את התוואי. מה היו עושים הערבים? בגץ. לא, פשוט שמים מחולה. ומגישים בגץ, אז בגץ, אומרים אנחנו פה, ואז בייניש הייתה בשיאה והיא הקשיבה להם, גם אהרון ברק התחיל, זה היה כבר בתקפתו בהתחלה, ואחרי זה בייניש, וכל פעם שינו את זה, שינו את זה, כי מה הרעיון היה? צריך לסיים את זה כמה שיותר מהר, ובמקום להתעמת איתם בבגץ, אמרו אוקיי, נשנה את התוואי, נשנה את התוואי. התוואי במתווה הראשון שלו היה מעין קו ישר, ככה, אתם יודעים, סיבובים מאוד מתונים. עכשיו אתם רואים, יש פה בטן, הוא נעלם, ועוד פעם בטן, ויש
ככה הוא הפך להיות, כי כל מה שאתם רואים פה זו בנייה חדשה שבעצם נבנתה במקביל לבניית הגדר כדי להזיז את הגדר עוד ועוד ועוד מערבה כדי להשאיר עוד ועוד שטחים בצד ה... במרכאות, הצד הערבי של הגדר. להזיז את הגדר דרומה. מערב על הכיוון הזה ודרומה, נכון, דרומה אלינו, מערבה לשם, כן. שנייה, עוד דבר אחרון, בטח יש פה אנשים שמכירים כמה אנשים מאופרה. מישהו מישהו מאופרה? הנה יש מישהו. יש פה מישהו מאופרה. אז אני רוצה להגיד לאלה שמאופרה פה, ולאלה שקשורים למי שמאופרה, שאני מתבייש בכם. אופרה. כל האלה, כן, אלה, לא, אני רוצה לגלות אתכם סוד. אופרה הם נדלניסטים נטו. שכחו את האידיאולוגיה בצומת חיזמה כנראה. למה? שימו לב, עשו עם המסלול עד לקצה המסלול, מה אתם רואים בקצה המסלול? המטעים. לא, מה אתם רואים שם? חומה. החומה, אמרתי לכם ששינו את התוואי שלה איזה 6 פעמים, התוואי האחרון ששונה זה החומה, שנמצאת היום 20 מטר מקצה המסלול. 20 מטר מקצה המסלול. אתם יודעים איפה הייתה מורדת במקום? מקצה המסלול, עוד 600 מטר. אתם רואים שם את ה... לא, אתם רואים שם את השפוכת כורכר שם, בשיא הגובה? כן. שם חורשה קטנה, ומשמאל, מאחורה, יש שם מאות דונמים שהאגודה החקלאית, הנדלניסטית של אופרה, קיבלה את זה. מהחטיבה להתיישבות של הסוכנות היהודית, באו לפה. ואני אגיד לכם שמות, כי אני לא מתבייש, כי אני אמרתי את זה בפנים. מחיים פלק ועד לנחליאל, שכחתי את השם הפרטי שלו. מאיר. מאיר? לא, מאיר? מאיר. אמרתי, תראי, אתם לא מתביישים? יש פה מאות דונמים. מאות דונמים שהם קיבלו בחינם. אמרתי, תעשו איתם משהו. אם לא, מה יקרה? יבואו הערבים ויגידו, יש לנו שם שדות. וזה מה שקרה. והם סחטו אותנו, אני אומר לך את זה בצורה הכי ברורה. אנחנו, אני ביתיתי פה תורמים. ניסן חגשורי, מי שמכיר, ואחרים, ומוסקוביץ, אמרו, אנחנו מוכנים להשקיע באדמות שלכם רק בשביל שיש שם חקלאות יהודית. והם, בשם המסע ומתן, לכן דוגרי, מסע ומתן שהם ניהלו עם הצבא, כדי לקבל במקומות אחרים דברים אחרים, השטח הזה היום כבר לא נגיש לאף אחד, לא ליהודי, ולא לאנשי אופרה, ואני פניתי, ופניתי, ולא רק אני פניתי, וניסינו, באמת ניסינו, ואני יכול להגיד לכם שהפסדנו כל הגבעה הזאת שם, יכלנו היום לעמוד לא פה, יכלנו לעמוד שם, ולהסביר, כי משם רואים את זה הרבה יותר יפה, משם רואים את כל החיבור שאתם קשה מפה לראות עד רמאללה ועד תל נסבה, שרואים אותו משם, מפה לא רואים אותו, מצפה, מה שנקרא תל נסבה, שנמצא ממש בגבולה המוניציפלי הצפוני של ירושלים, ומה שיפה משם, שמשם גם רואים מערבה לכיוון גבעת זאב ולכיוון מודיעין. מה שמפה לא רואים. התצפית הכי טובה היא מהצד השני שם. אפשר להיכנס לשם? אי אפשר, יש חומה. ומה כתוב במחסום? אסור להיכנס. זה על הישראלים. אני הייתי שם. אנחנו הבאנו שם D9ים כדי להשאיר את השטח, ועשינו שם כל מיני עבודות חקלאיות. לפני שאתה חומה? לפני שאתה חומה, כדי... אנחנו הגשנו עתירה לבג"ץ, בשם אופרה, הם לא, חס וחלילה, הם לא שילמו שקל לעורך דין, כי זה כסף. אנחנו שילמנו לעורך דין, איתן גבאי כמדומני, כדי לעצור את הדבר הזה, התמודדנו בבג"ץ עוד ועוד, אבל פתאום אנחנו רואים, אנחנו נשארנו מאחור. הבעלים לא רוצים להילחם. מאוד עצוב, אבל צריך לדעת את האמת, אם אתם מכירים אנשים מאופרה, אז תגידו להם את זה, אם אתם לא מכירים, תגידו את זה גם, ז'אבו בטח מכיר כמה אנשים. ז'אבו ישראל זה משהו אחר. תגיד לי, אוקיי. לא, אני אומר את זה כי הרבה דברים חשובים לדעת. צריך לדעת שיכלנו לעשות הרבה יותר, וצריך לדעת ללמוד מהעבר. לא הכל עבוד, לא הכל עבוד. אתה, יונה, אני מכיר אותך כבר, אבל לא הכל עבוד. עובדה שאנחנו פה, יכלנו גם לא להיות פה. יכלנו גם לא להיות פה. לענייננו... רגע, אתה רוצה להגיד? שהתוואי של הגדר היה משתנה בגבות זה? לא, התוואי הראשוני היה, רואים שם את המשחטת, יש שם משחטת מכוניות, רואים את הרכבים? כן. שם כל הדופ, כל הנקודות הלבנות האלה, זה בעצם רכבים. זה עבר באוקף שם? משחטה. סליחה, לא הגבול המוניציפלי, הגדר הייתה אמורה לעבור ממש מתחת למשחטה ולכיוון מחנה עופר, לנוע מערבה. הפסדנו את כל השטח הזה. כולל השטח עם הכורכר וכל מה שמעבר לחורשה הקטנה שמה, הפסדנו את זה רק בגלל שאנשי אופרה לא איבדו את הקרקע ולא השתמשו בקרקע
אני הבאתי את רועי קנדל, לא יודע מי שמכיר, גם בן קיבוץ הלומים שהוא חקלאי, הבאתי אותו לשם, הוא בא מנבוא חורון עם כלים חקלאיים, וזרענו שם אבטיחים, על חשבוננו, רק כדי להגיד שהנה, אנחנו עושים פה פעילות. אבטיחים פה זה כמו, אתם יודעים מה, לגדר באנטרטיקה חיטה. ואמרנו, הנה, היה לו פשוט גרעינים פנויים, אמרנו, בוא תזרע פה, נגיד שאבטיחים. שמנו את זה, הלך עלינו, לא אבטיחים, לא כלום, לא בטיח. הבטיחות בקומות הגבוהות מוכרסות בגלל גמר. נכון. למה אתה פה לא מחזיר את הגדר של המפה של עיריית ירושלים דרומה ולא תשלם, לא ניקיון ולא ביוב ולא כאב ראש? זאת שאלה מעולה. לא, אתה שם. שאלה מעולה, שאלה מעולה. אתה מחסנית על כולם. שאלה מעולה, השאלה היא בעצם, אולי... לא, אולי צריך לשנות את התוואי, סליחה, לא לשנות את התוואי, להשאיר את התוואי הזה כמו שהוא ולהפוך את זה לגבול מוניציפלי של ירושלים. רק. אז אני אומר, המטרה שלי היא בדיוק הפוכה, להוריד את החומה, להוריד את החומה. אני נגד חומות, נגד גדרות, אני בעד הכל פתוח. כמו שלערבים מותר לנסוע לאיפה שהם רוצים, שייתנו גם לי לנסוע. כן, בבית מיליונים, מה לעשות? לגור בארץ ישראל זה דבר יקר. וזה דבר גם מסוכן לפעמים. אבל אנחנו לא, אני לא דוגל בלשים גדרות ולהיפרד מהם. אני בעד, כל עוד הם פה לפחות, לחיות ביניהם ולידם. אין לי שום בעיה עם זה, אני חי עם זה בנוח עד היום. אבל לא לוותר ככה על שטחים של ישראל ולא של ירושלים. לענייננו, זה לגבי מה שאתם רואים פה מצפון לנו. שנייה, תסתובבו עכשיו ככה 180 מעלות, תראו את המחסום. מחסום, מה שנקרא מחסום קלנדיה, יש כאלו שקראו לו מחסום עצרות, אותו דבר. המחסום, כמו שאמרתי מקודם, הוא בתוך ירושלים, והוא בעצם חוסם גישה לשכונות שהצבענו להם מקודם, שמצפון למחסום, שהם גם בתוך ירושלים. בעבר, הכביש פה, כביש 45, הוא גם היום בפועל קיים, מחבר את ירושלים לכיכר אדם. כיכר אדם, אני יכול להגיד לכם... חמש דקות נסיעה מכאן. אני יכול להגיד לכם, לחדש לכם, שיאמר לזכותו של ישראל כץ. ישראל כץ, והוא העביר מאות מיליוני שקלים, ודמיינו לעצמכם, שמתחת למחסום, מהכיכר שבה פנינו שמאלה לכיוון הזה, הולך... מתכננים את זה, זה לא תיאוריה כבר, זה כבר על השולחן של המתכננים. כביש... במנעור, מנערה מתחת למחסום שהתחבר, שימו לב, לא, כן, לאדם, אתם רואים שם את האורות של הרכבים מעבר לחומה? רחוק, בכיוון הזה רואים שם גם שלט כחול מעל הכביש? עוד פעם, תקלו על הפילבוק שעל החומה, מימין לו, שתי אצבעות ימינה, אתם תראו כביש, שמעל הכביש יש שם שלט כחול. כן. הכביש הזה זה כביש 45, זה ההמשך של הכביש שמתחיל מ-443. זה הגשר שהיו מורדים עלינו סלעים כשהיו נוסעים. נכון, בדיוק. מצד שמאל של השלט הכחול, שם הבסיס צבאי, עדיין. רמה, בדיוק. המסתערבים, נכון, דובדבן. כשהמטרה של אותה תוכנית חדשה שאני מדבר עליה, היא בעצם להחיות את התוואי הזה, כשהקטע הבעייתי זה המחסום. איך פותחים אותו? מנהרה. מנהרה בקטע שמהכיכר אל מעבר למחסום ומתחברים לאותו כביש, כביש 45, בעצם כל אנשי בנימין ואפילו כיוון מעלה אדומים, במקום להיכנס לירושלים כדי לנסוע מערבה, הם יוכלו לנסוע על הכביש הזה שהוא יהיה דו-מסלולית ודו-נתיבי והתחבר ל-443 בקטע הצפוני של מצפון לירושלים. זה יקל על כל העומסים בגבעה הצרפתית, כשמכיר את כל מה שקורה בבקרים. איפה הוא התחבר ל-443? פה, ממש פה, יש לאן התרות, החיבור ל-443. לא דרך הקטע הזה. לא, אין פה כביש, יש כביש קיים. יש פה את ה... לא. פה הם יעלו על המטוסים וימריאו לאיפה שהם יעלו. אבל עכשיו ישאלו אותי אנשים, או שלא שאלתי, אבל אני אגיד לכם, מה התועלת למדינת ישראל ולהחזיק עדיין את השדה תעופה כשדה תעופה? יש פה תועלת אחת, וזה הדבר היחידי שאני יכול להבין למה הם מנעו כל דבר אחר בשדה התעופה. חוק התעופה הבינלאומי מגדיר שמדינה שמחזיקה בשדה תעופה בינלאומי, יש לה זכות וטו על הקמת כל שדה תעופה אחר, אני חושב במרחק של 60 קילומטר מהשדה תעופה שהיא שתחת חסותה. ומה זה אומר?
שיש פה עצם, יש פה נכס מדיני מאוד גדול למדינת ישראל. כי אי אפשר להקים מפה 60 קילומטר אף שדה תעופה בינלאומי אחר. זה אומר בעצם אין שדה תעופה ב... לא ביריחו, ולא ברמלה, ולא בבית לחם, ולא בשום מקום אחר ביהודה ושומרון למעשה. סליחה, נדמה לי שבאילת יש שדה תעופה בינלאומי של ירדן, 20 קילומטר מרחק נדמה. לא, אין בעיה, לא למותר, הם הסכימו. לא, אני לא אומר שאין, בשוויץ, בז'נבה אני חושב, יש שדה תעופה צמודים. ועל גבול עם מדינה אחרת. צרפת ושוויץ. יש שדה תעופה צמודים אחד לשני, אין בעיה עם זה. אפשר, אבל חייבים לקבל אישור. שמה בשוויץ הפלסטינים אישרו. צריך לקבל אישור. אז אני אומר, יש פה נכס מדיני לישראל, בזה שהמקום הזה עדיין מוגדר שדה תעופה בינלאומי. יש איזה תוכניות להחיות אותו? יש כמה, אמרתי? את היית ממריאה מטוס מתחת לבתים שם של זרקים אבנים ו... אתה מוריד פה את הטייף, לא צריך לך... מה? לצערנו הרב זה המצב? אז זה לגבי פה. עכשיו, מה העתיד שאנחנו צופים למקום? אופה, אם אנשי אופרה היו איתנו, היינו שם, כבר מתחילים, אתם יודעים, חקלאות, אחרי זה גדר ואיזה מחסן וצריך לשמוע על המחסן ועל הכלים שבמחסן וככה מתחילה ההתיישבות. אני לא צריך לספר לאנשי אופרה איך מתחילים את ההתיישבות, אבל כנראה הם שכחו. אבל אנחנו לא התייאשנו, ובנקודה הזאת שאנחנו עומדים עליה כרגע, בנקודה הזאת ממש, אנחנו עומדים ממש איפה שאתם החלטתם את הרכבים, האנשים הראשונים שהגיעו, כל השטח בעצם מאיפה מהכביש שעלינו, נכון, עלינו פה בכביש כזה צר למעלה, כשעליתם בכביש, כל מה שמימין לכביש ועד לכיכר, זה הכל אדמה כבר של יהודים. נרכשה. 27 דונם, שזה לא פעם, מי האצבעו שאתם רואים פה, הבודד? ולמטה. ממנו ולמטה, כל החניון אוטובוסים, כל השטח הפתוח שאתם רואים עד לכיכר, זה כבר נכס של יהודים. ובעזרת השם, אנחנו גם לא קונים כדי להגיד שיש נכס, אלא כדי לעשות משהו עם הנכס. אז הכיוון שלנו בהחלט ליישב את המקום הזה פה, להעביר פה, להגדיר פה תוכנית כלשהי, לתכנן את המקום, להתיישבות כלשהי, כשאם כביש 45 שדיברנו עליו מקודם באמת יסלל ויפתח, אנחנו בעצם נמצאים פה על ממש על הצוואר בקבוק הזה שמחבר, יזרים את התנועה מבנימין ומאזור מזרח לירושלים ל-443, אנחנו ממש נשב על הציר הראשי הזה. דלק, מלון. מה? שכונה כאלה? תראה, לפי, הכיוון שלנו זה שכונה מסיבה אחת פשוטה, כי זה יהיה יותר קל. כי כבר האזור הזה פה, שאתם רואים פה מסביב, זאת שכונה. למעשה זאת שכונה. הם פולשים או שהם פולשים? עכשיו, הבתים שאתם רואים פה, הבתים היפים האלו, יש לומר, הבתים האלו הם רובם בבעלות של ערבים נפקדים. מה זה נפקדים? זה ערבים שבמקרה דנן פה, ב-67 היו בשטחי מדינות אויב שמוגדרים על פי חוק נכסי נפקדים כאויב, ולא כל מדינה ערבית, אבל המדינות שנלחמו נגדנו, מי שהיה בתחומם, האדמה בעצם עברה לניהול משרד האוצר באמצעות האפוטרופוסים נכסי נפקדים. אבל זה לא מונע, כמו שאתם רואים, מערבים אחרים לגור, להתגורר באותם נכסים שעל פי חוק, דרך אגב, שייכים למדינת ישראל. וזו עוד צעה אחת גדולה, לא נפתח את זה פה. מה זה השכונה פה למטה? שהפוטרופוס הכלי לא עושה כלום עם זה, מה? השכונה פה למטה, מה זה נקרא? על זה אני מדבר. לא, זה בעצם היום... יש לזה שם היום? הערבים קוראים לזה חלק מקלנדיה. יש קלנדיה הכפר, זה המסגד שאתם רואים שם. רואים את המסגד? כן. זה קלנדיה הכפר, וזה המחנה פליטים, ממש. מה, הבתים היפים האלה זה המחנה פליטים? זה לא מחנה פליטים, זה שכונה. ככה הם קוראים לזה. מחנה פליטים. הגיע הנציג. שאלות, מה? הגיע הנציג. הנציג, כן. שכונה. בקומות הגבוהות לא גרים בגלל שעדיין לא נגמרה בנייה, בגלל שהם... לא. עדיין לא הביאו את המאגים. הם עוד לא הביאו את המאגים. מי שרוצה לקנות פה, לא, השיטה היא כזו. יש לפחות קרן, שלוש קרנות שאנחנו מכירים, קרן איראנית, קרן של הבנק הערבי וקרן של ערב הסעודית. שלוש קרנות שאיך הם פועלים בצורה מאוד פשוטה. הם באים לנכסים של יהודים, אומרים לערבי לבנות, הוא לוקח את כל הסיכון עליו מבחינה משפטית, והם נותנים את הכסף. הם נותנים את הכסף והם מתחלקים בעוגה. מה שקורה, הבתים האלו ריקים,
כי פשוט הכמות שהם בונים, לא, תראו כמה הם בונים פה, יש פה אלפים. הם מוכנים לגור למעלה? מה? הם מוכנים לגור למעלה? זה גם עובדה היסטורית. הם גרים, למה לא? הם גרים. הדרך לזהות אם גרים או לא, אם יש חלונות או לא, כי הם מוכרים פה מה שנקרא שלד ב-100 דירה. דירה ב-140 אלף דולר. זהו. משלמים חכירה או שכירות לקק"ל? איזה דבר, זו שאלה. בית חנינה, זה נמצא בתוך הגדר, הם משלמים שם מיסים עירוניים וכל הדברים האלה? בית חנינה יש, בית חנינה העליונה והתחתונה. הכפר הוא מחוץ לגדר, הוא ממערב לכביש בגין או מה שנקרא 443, הכביש שמחבר, מימין או ממערב ומשמאל או ממזרח לבית חנינה השכונה, רובם אני מדבר איתך על 73%, נכון לנתונים של סוף השנה 2015, 73% מהם משלמים את המיסים. אוקיי. זה טוב מאוד. ממוצע. אני דיברתי, שמעתי מבית חנינה, הייתי שם, והם אמרו, אנחנו משלמים את המיסים, כמו שאתה אומר, אבל העירייה לא פועלת לפינוי אשפה. זה בעיה גדולה מאוד, אני מסכים מאוד. אחת הסיבות שאני נכנסתי לעירייה, זה הדבר הזה. אני בכל ישיבת ועדת כספים, אני לא חבר בה, אבל אני מגיע כי אני ממלא מקום. כל ישיבה, אני תמיד אומר, 100,000 שקל, איזה 100 מיליון שקל לכביש במערב העיר? אני רוצה להיות 100 מיליון במזרח העיר. אני אומר, תשתיות, תיירות, תחבורה במזרח העיר, היא פי כמה וכמה יותר חשובה מעוד בית באמצע הרובע המוסלמי. הרבה יותר חשוב, כי זה מה שמוביל את האנשים לשם, וזה גם השינוי. למה העירייה? אתה בעירייה, למה הם לא עושים משהו? כי לצערי הרב, אני רוצה להפתיע אותך, חוץ ממרץ וממני, אף אחד לא חושב ככה. זה היה המצב. לבוא ז'אבו? מה? כן, ז'אבו! ז'אבו! איפה? ז'אבו? חבר'ה, תסתובבו לכיוון ז'אבו, בבקשה. קדימה, להפתעה הראשונה. יאמי! יאמי! יוסף! יאמי! יאו! טל, שווה. יש שום טקטיקה. נתן אותו שתי דקות לדבר. איזה שתי דקות? זה לא מפסיק, לא ראיתם. סבח לוח. יאללה, דבר לאנשים דקה. מה אתה רוצה? מה שאתה רוצה, דבר. דקה יש. אומרים זה שלנו. אבל בכל, שישמעו. לא, זה נכון שיש בו 86 דונם. חברים, בואו תפתחו את המעגל. ליד הרכבים, מי שרוצה לדבר בטלפון. נכון שיש 86 דונם שם, לקרן קיימת, בואו. אני מכיר את זה, ויש 2,000 דונם מסביב עטרות לאחד רוסי בשם קונטוניסקי. זה מקור, יש לו מגרש רוסים גם. יהודי יעני. אני מכיר, זה מסבא שלי, אני ילד, זה שלנו גם. סבא שלך מאיפה? זה כל זה מנגריה שלנו. וזה של איזה כפר זה? עטרות, קלנדיה זה. זה קלנדיה. קלנדיה שם? כן, כן, חלק מקלנדיה. כל זה קלנדיה. אוקיי, אז סבא שלך איך קראו? אברהם בזיין. הוא היה לו את הגרוטאות? סוף השאלה, אנחנו עובדים בעץ, עושים נגרות. מרמנים, לא? מנהל אקסה כמה? מנהל אקסה, בן דודת שלי, מכון לכם. אתם לא ארמנים? אתם מרמנים. אני ארמנים, כן. שוקרן אילה. אפן, אפן. עכשיו חברים יקרים, אני לא הפרעתי, לא? לא, לא. זהו, עכשיו הוא לא הפריע לנו. לא. שלום. תודה. בואו תשתו קפה אותי. אתה יכול להישאר חברים, הורים ביחד. בוא, תשמע. איך השם הפרטי עם ארבע זיין? נזור בזיין. נזר, אינטי. נכון. ז'אב. אהלן, ז'אב. חברים יקרים, אני רוצה לחלק את הדברים לשלושה חלקים. אחד, על שדה התעופה, שניים, על כד החלב. שלוש, להשלים עוד נקודה קטנה ששכחתי בבית הקברות. שומרון ובנימין, כרך שני. מתוך שלושה, יש כאן שני מאמרים שנוגעים לענייננו. מאמר אחד ומאמר שני. מאמר אחד נקרא שדה התעופה עטרות קורותיו של שדה תעופה ארץ ישראלי, חגי אוברמן. מאמר שני, נמל התעופה עטרות אז והיום, יוסי שפניר. מתוך זה אני רוצה להראות שלושה צילומי אוויר. עכשיו, מה שרואים כאן בצילומי אוויר זה שדה התעופה בגדול,
ואת הכביש שהולך מירושלים שנמצאת בחזית שלי עכשיו, בדרום, לכיוון רמאללה וצפונה יותר, צפונה לכיוון ההוא. שאלה קטנה, מי היה פה בגיברלטר? יפה. מי מכאלה אלה שהיו בגיברלטר הגיע לשם בטיסה? אף אחד לא הגיע בטיסה? לא. יפה, הגעתם ברכב. כשהגעתם ברכב, עצרו אתכם בכניסה? ויש מסלול. בוטקה קטן. כן, כן. בוטקה קטן. יש מסלול נחיתה. יפה מאוד. גיברלטר זה למעשה חצי אי. שהכביש מספרד מגיע מצפון לדרום, נכנס לגיברלטר. אלא מה? אתה לא יכול לנסוע ישר כי זה מעבר גבול וכו', ודבר אחד, אבל מעבר, כשאתה נכנס כבר לתוך גיברלטר, לפעמים אתה יכול לנסוע חופשי חופשי ולפעמים עוצרים אותך. למה עוצרים אותך? כי לרוחב של החצי אי הזה, פלוס תוספת על הים, סללו שדה תעופה. והשדה תעופה שמגיע לגיברלטר פשוט נוחת על הכביש. מי שרוצה להרגיש אירופה, כאן, זה בדיוק הסיפור. מי שרוצה להרגיש כמו בספרד, זה בדיוק הסיפור. הכביש הראשי הולך מדרום לצפון, כשמגיע מטוס ורוצה לנחות, ככה או ככה, תלוי במצב הרוח. יורד מחסום פה, יורד מחסום פה, מחסום רכבת. יפה מאוד, חוצים. כדי לפתור את הבעיה, סוללים כביש עוקף. לא כדי לפתור, כדי לעקוף את הבעיה. בכלל, היום אנחנו בדור שלא פותר בעיות, אלא עוקף אותם, ועוד בונה חומה וחושב שבזה פתרנו את הבעיה. אבל זה היה ככה קצת גלשתי. לענייננו, זה שדה התעופה, שדה התעופה הבינלאומי. והאמת היא, שמי שמנתח את כל הרכס הזה... מה זה, הוא היה מנדטורי גם? זה היה מנדטורי, זה היה מנדטורי, יותר מאוחר אנחנו. מה שקורה, זה שמי שמנתח את כל גב ההר, מאזור עמק ישראל עד ביקות באר שבע וערד, מגיע למסקנה שהחלוקה היא חלוקה מאוד מעניינת. יהודה זה חלוקה אחת, בנימין חלוקה אחת, אני מדבר גיאוגרפית, לא היסטורית. אזור יוסף, קרי אפרים, זה יחידה אחת, מנשה זה יחידה אחרת מבחינה גיאוגרפית. על זה באה ההיסטוריה, שזה שמות המקומות, ומי שמנתח מגלה שרק בבנימין, קרי רק באזור הזה, יש לנו במת הר. במת הר כזאת אין לנו, לא במנשה, לא באפרים ולא ביהודה. ולכן שדה תעופה, אני לא מדבר על מנחתים קטנים של מלחמת השחרור, אני לא מדבר על מנחתים קטנים של מלחמת העולם הראשונה וכו', אני מדבר על שדה תעופה בינלאומי, אני מדבר על שנות ה-40, שנות ה-30 אפילו, שדה תעופה בינלאומי אפשר להקים רק כאן. והבריטים מקימים אותו פה, ויותר מאוחר מרחיבים אותו, ואחרי זה הירדנים מרחיבים אותו, וגם אנחנו נותנים את התוספת שלנו, ומשתמשים את זה כאן על תקן של נמל התעופה הבינלאומי של ירושלים. כאן היה טוב בזמנו, היום הזמנים השתנו, גם יש כל מיני חוקים וכו'. זה שדה התעופה. בצמוד לשדה התעופה, על שטח, בחלקו היה שטח חקלאי של התרות, ובחלקו לא, שדה התעופה הורחב, אבל היישוב התרות הוקם כאן, עוד הוקם כאן, והאדמות עוד נקנו, כפי שדובר כבר קודם, 1912, 1914, עוד הרבה לפני שנוסד שדה התעופה. כתוצאה מכך, היה מחסום ומחסום, ואז הכביש נסע, למעשה צריך לעמוד איזה מהפנים לכיוון ההוא, ככה, ואז יש לנו את הכביש העוקף הזה, ואז מטוסים יכולים להמריא ולנחות כאן, בלי בעיה, אולי עוד תמונה אחת כאן. והתמונה הזאת פה היא פשוט בלי המתקן הביטחוני של ראינו והיינו ובלי הטרמינל. מתי עשו את העוקף? בלילה. קיצורו של דבר, בגדול אפשר לקרוא על שדה התעופה כאן, אני לא הולך לפרט יותר מדי, זה היה רק נקודה אחת. ברור לכולם שהכביש הראשי עבר בנקודה מסוימת כאן מתחתנו, אפשר לראות בדיוק איפה. הכביש הראשי היה יורד, אפילו לא היה יורד מרסום, היו מגיעים שני חיילים, שוטרים, בריטים, שניים פה, שניים בצד השני, המטוס נחת, המשיכו הלאה. אני יכול לגלות לכם שפעם אחת אפילו יצא לי להמריא מכאן במטוס חד מנועי לאמן, נחתנו שם, היינו ארבעה חבר'ה, ועשינו שם איזה סיור של יום אחד בעבר הירדן,
בינתיים תקנו לנו את החד מנועי שהתקלקל, ועל סמך התיקון ההוא בלב דופק חזרנו חזרה הנה. הרעיון היה לנחות פה, אלא שכבר התחיל להחשיך, והבחור של הכיבוי אש נסע הביתה לנווה יעקב, ואז השוטר נסע הביתה, ואז גם החבר'ה, איך אמרת, נטשו הכל וזה. בקיצור, לא היה לנו מה לעשות פה, נסענו שדה התעופה בן גוריון, שם לקחנו מונית, הגענו הנה כי הרכבים שלנו היו פה. ואחד מנועי עלה ב443. לא, אחד מנועי, אחד מנועי היה בסדר, כן, בואו, יחסנו אותו. עד כאן סיפור אחד שברור לכם שאפשר להרחיב כאן הרבה מאוד על העניין הזה. הנקודה השנייה היא כד החלב. כשאנחנו מדברים על היישוב התרות, היישוב התרות, כפי שאמרנו, היה צריך להתקיים ממשהו, והוא התקיים מכל מיני דברים. בין היתר הוא התקיים, ממשקי חלב. זאת אומרת, זה היה מושב, עובדים, כל אחד התפרנס ממה שהוא רצה. יש לנו אפילו חלוקה של השטחים שבתוך היישוב, פחות או יותר, זה מתקופה מסוימת. חלק מהדברים השתנו במהלך השנים, אבל לחלק מהמשפחות היה רפתות. ואת החלב הם היו משווקים לירושלים, בהתחלה באופן פרטי, אחרי זה בצורה מאורגנת יותר למה שנקרא תנובה ירושלים. כן. בשביל להביא... שזה תנובה ירושלים, המחלבה? תנובה ירושלים, חוב יחזקאל אחד. מה? חוב יחזקאל אחד. לא, קודם, זה ליד לשכת הבריאות, בחוב יפו. היה לכם. על הפינה שם. איפה שיש מוכרים שם את הטבעות זהב. יש להם עגלים, יש להם... מול ה... עכשיו, כשאתה מביא כד חלב לתנובה ירושלים, אתה צריך להסתכן בעובדה שלא תקבל חזרה את כד החלב. כי זה יכול ללכת וזה וזה, ואז אתה לוקח קט חלב אחר כדי שיהיה לך משהו. אבל מה שאנשים עשו, היו רושמים את השמות שלהם על קדי החלב, כדי שקדי החלב לא ילכו לאיבוד. היו רושמים את זה לא בגיר או במשהו כזה, אלא בזרועות בדיל, ואת זרועות הבדיל היו כותבים את השם כאן. מה שכתוב לנו כאן זה התרות. מעלה. כן, כל אלה שקרובים שילכו טיפה רחוק. כל אלה שקרובים שילכו קצת רחוק. בואי נה, לא נתתי לך את המצלמה שלי. אל צלם שתי תמונות, צלם 200. אני אשלח לך במייל. בסדר, אז צלם גם עם זה. אתה רוצה להמשיך עם ההוא? בסדר. כן, יופי, תודה. קיצורו של דבר, אנחנו מדברים על כדי חלב. לא לכל המשפחות היו כדי חלב. למי שהיה צורך בכד חלב, ארגן לו כד חלב, כד 1, 2, 20. זאת אומרת, למי שהיה רפת, דאג שיהיה לו כדי חלב, והכדי חלב האלה היו מסומנים, עד כמה שאני מכיר. כדי החלב של התרות ושל מה שנקרא כפר עברי, נווה יעקב, היו מסומנים כאלה בבדיל. אני מכיר גם כד חלב שיש עליו לוחית מתכת, כתוב עליה רמת רחל, זה כד מרמת רחל. להבדיל. יש לי בבית אחד כזה, אחד כזה, אחד כזה, ועוד כמה. בית הערבה, אגב, הסיפור שלהם צמוד לעשרות, גם להם היה רפת. כן, אבל לבית הערבה עוד אין לי את הכד חלב שלהם. אז אני אגלה לכם, אני אגלה לכם סוד. יש לי כדי חלב להחלפה, אבל הם רק להחלפה באותה רמה. כן, אל תביאו לי כדי חלב עכשיו מאנצורים או משהו כזה, אלא משהו... היום לא חשוב. אני חוזר לכד החלב, וכד החלב הזה משמש לי איזשהו גשר לעניין אחר. 25 ליטר. אבל אני עוד חוזר חזרה הנה לכד החלב. קודם כל ככה, כדי חלב האלה, כדי חלב כבדים מאוד, שיכולים להוריד לך בוהן, גם אם הם בלי חלב. זה אחד. שניים... בטח, שמת אבן בפנים בגלל זה. שמתי בכוונה, כדי שמי שיקח את זה יהיה לו מסובך יותר. ולמה משלמים 4 ו-5? אתה מבין? 4 תחת השור וכו' וזה, זה משכנתא. כן. לענייננו כך, כד החלב היה נסגר בצורה כזאת, כפר יחזקאל, נקודה מאוד מעניינת, ואחד, איך? דרורי, אחד שאוסף הרבה... באחד, יש עוד הרבה שאוספים, אנחנו כרגע לא בתחרות. הבן של פסיה דרורי, אוסף... ובזה, כד החלב, שבכפר יחזקאל, יש אחד שגר מעל, בתוך הרפת.
מעל הרפת, בתוך הרפת, בזה צריך אישה שתסכים לריח של הרפת. לענייננו, היו כל מיני סוגים כאלה ואחרים, זה כבר מסוג קדי החלב המתקדמים יותר, הסגירה פה עם פטנט כזה, זה מיד תופס, יש כאלה שרק המכסה, יש לי מאתרות גם כזה רק עם מכסה למעלה. אבל כאן אני רוצה לקפוץ לנושא אחר והוא... רגע, זה נמצא פה? שחוץ... על פה, לגבעה הזאת? כן, כן. מותר לשאול את כל השאלות, חוץ מהשאלה מאיפה זה הגיע, מאיפה הגיע, איך זה הגיע. עכשיו, חוץ מהבדיל, כאן, יש לנו כאן עוד נקודה שהיא האות למד. זה ליפשיץ. זה ליפשיץ, אולי. אבל כך, כשאני בודק ברשימה של אנשי נווה יעקב, של אנשי עטרות, סליחה, יש שם ארבע משפחות שהן בלמד, לפחות לשלוש מהן היו רפתות, כך שאני לא יכול לחתום לכם בדיוק של מי זה, אבל ישנה נקודה אחת שהיא חשובה ומעניינת, ועל זה שכחתי להזכיר שם כשהיינו בבית הקברות. בית הקברות יש לנו את הרשימה, יעני ניזם? ניזם. מלפדלה. ניזם. כשאנחנו היינו שם וראינו את הרשימה, בין היתר אחד מאלה שרשומים שם הוא שבתאי ליז'נסקי. עכשיו מי שכתב, מי שקרא את מה שכתוב שם, כתוב שבתאי ליז'נסקי, יש את התאריך שאני כרגע לא זוכר, נפל בשליחות עלייה באיטליה. זאת אומרת, בצד שמאל היה בין אלה שנפלו במאורעות, אז יש את שבתאי ליז'נסקי שנפל בשליחות עלייה באיטליה, הוא נשלח מכאן. דרך אגב, זו נקודה מאוד מעניינת, כי אנחנו מדברים על עטרות בתור איזה פינה נידחת ונשכחת שאף אחד לא מכיר ולא זה, והנה אנחנו רואים שיוצאים מתוך הדמויות כאלה ואחרות, הזכרנו את אשכול קודם. שבתאי ליז'נסקי היה אחת הדמויות החשובות בעלייה לארץ לפני הקמת המדינה, נהרג באיטליה כפי שאמרנו. על שמו, רק שנבין את המשקל, על שמו נקרא אחת מספינות המעפילים, שבתאי ליז'נסקי. שבתאי ליז'נסקי, ספינת המעפילים, היא הספינה שמגיעה ועולה על סרטון במכוון בחוף ניצנים. כל הסיפור של ניצנים, יהודים מארץ ישראל, כל הסיפור שמגייסים שם את כל החבר'ה, זה שייך לסיור ההוא ההוא. הסיור בלילה עם איתי קצר. נכון, כל הסיפור שם, כל השיר, שושנה, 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 ירח ניסה אל ענן. כמוהו אליי שושנה, בים עוד יפליק קפיטן. ואני מודה לכם, כי אני שר גרוע, אבל ככה בעזרתכם. כן. קיצורו של דבר, שושנה היה הקוד לספינת המעפילים, שבתאי ליז'נסקי. כך שמי שחושב שאתה בא ואתה מדבר על עטרות וזה משהו באיזה ריבוע קטן ושלום ישראל לא מתחבר לכלום, לא, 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 לא. כמו עטרות, כל דבר שאתה נוגע בו הוא קצה קרחון שמתחבר עוד להרבה מאוד מעגלים. שבתאי ליז'נסקי נהרג באיטליה, הביאו אותו הנה, קברו אותו כאן. אם אנחנו כבר מדברים על בית הקברות, אני אשלים עוד נקודה קטנה אחת על מי שלא קבור שם. קודם כל לא קבור שם מיכאל שטראוס. מיכאל שטראוס היה אחד הבנים של עטרות, נהרג יותר מאוחר. מי אמר שהוא פגש את יובל? דיברת, פגשת את רותי דנון. כן. אז הוא אח שלה. כן. שם, כן. וגם כמה חליפת מכתבים וזה. בסדר, נקודה מעניינת, הוא לא קבור שם. מי שעוד לא קבור שם זה כל השישה עשר. רותי דנון. רותי דנון היא הקימה למעשה את הארכיון, מחזיקת הארכיון של עטרות בבני עטרות, ובין היתר ליובל פוקס באורחה והכרה, בסדר? זה אינג'נר. כן, וכאן היא כותבת גם על אחיה, להגיד לכם בדיוק איפה. מכתב לחייל מיכאל שטראוס, עמוד 111, שם נקודה מעניינת איך הקדוש ברוך הוא ככה סוגר מעגלים.
מכתב לחייל, שלום לך, א' כהנר. הנה יום שני לפני החג, קיבלתי את מכתבך, שולח מכתב וכו', נפל בקרב בנווה יעקב. אחרי זה, המכתב נשלח על ידו לחייל הבריגדה היהודית של החמה בשלוחות הצבא, בשלוחות הצבא הבריטי באירופה, מלחמת העולם השנייה, ביותו בן 13. הנימן, א' כהנר, הוא אביו של קצין הצרכנים המפורסם, קאצ'ה, שמעון כהנר וכו'. קאצ'ה זוכר את אביו, מסתכל במכתבים וכו'. הנקודה המעניינת היא, יובל, זה אצלו, אם אתה רוצה שזה יחזור, אני אחזיר לך. כן, וזה כל הפוסל, במומי פוסל. בתוך כל הסיפור הזה, נקודה מאוד מעניינת, כי רק יותר מאוחר התברר שהמוזיאון שהיה כאן עבר לגבעת התחמושת, וככה הדברים מחוברים בצורה מאוד מעניינת. יוצאים מהתרות, וכשאני מדבר על השיירות כמו בגוש עציון, כשאני מדבר על כל מיני פעולות כמו בגוש עציון, אחד הדברים שהחבר'ה בהתרות וההגנה בירושלים דרך התרות מנסה לעשות, זה מכיוון שאחת הבעיות הגדולות במלחמת השחרור היא הקרב על הדרכים, על הדרך, שיירות ולחסום דרכים ודברים מהסוג הזה. אנחנו מכירים את זה. מכיוון שהסיפור הוא כזה, אז מחליטים ש19 חבר'ה יגיעו מירושלים לאתרות, ייצאו מאתרות ברגל לכביש שהולך מרמלה בטוניה ויורד למטה לכיוון בור, לכיוון לטרון. הכפרים של לטרון ולטרון. אוי פוקה בורר. לא נזכיר כפרים נחמדים, בסדר? ומה שקורה שם, 19 חבר'ה יוצאים מכאן בלילה, חוזרים 3. 19 חבר'ה יוצאים בלילה, חוזרים 3, אני חושב שגם על זה כתוב פה, חוזרים 3, 16 נהרגים. רחוב 16, שהוא אחד הרחובות המרכזיים בנווה יעקב, נקרא על שם פסגת זאב, הוא נקרא על שם 16 אלה, המפקד שלהם היה נועם גרוסמן, ועל שמו אחרי זה אבא שלו שינה את השם לגרוסמן אבינועם. זה שם בסיפור הזה. אם אני חוזר לעניין הקד, אני לא יודע אם זה שייך למשפחת לוז'ינסקי או משפחה אחרת, מי שיכול להשלים לי את זה, אני יודע לו. מי שיש לו תמונות, מי שיש לו סיפורים, אתרות, נווה יעקב וכו' וכו', אני אשמח מאוד. רגע, עצרת עם ה-16, אני חושב שזה קרב גדול, זה קצת מזרחה. זה נשאיר את זה לסוג לזמורי. שנייה רבותיי, כן אדוני. רק תציג את עצמך את השם. קוראים לי עמי. עמי מה? עוד אחד שלא קבור. עמי מה? גיא. עוד אחד שלא קבור שם, שרשום ולא כבדו נמצא שם, זה נחום גולובוב. שהוא באיטליה, גם כן בבריגדה. בסיפור אחר. הוא מהתרות? כן, הוא מהתרות. אולי הוא יודע, אולי ארמן יודע איפה היה בית קברות. היה שם גם אנשים ממשפחת גולובוב בבית קברות. מה? היה אחד. רגע, ז'אבו, אתה עצרת, אני חושב, עצרת עם הקרב, אני חושב שחשוב לספר את הסיפור הזה, הקרב הזה ניבט מההיסטוריה. מלחמת השחרור, חברים. מלחמת השחרור. מלחמת השחרור מביאה אותנו למצב. לא הזכרת שה-16 הם היו, לא היו מפה, הם באו לתגבר פה. מלחמת השחרור מביאה אותנו למצב שהתרות ונווה יעקב הם שני יישובים מבודדים שלא מחוברים ביניהם. זאת אומרת, בשונה מגוש עציון, ואנחנו כל הזמן מדברים על גוש עציון, בשונה מגוש עציון שהם גוש, הם 4 יישובים מחוברים. נכון שאתה יכול להפריד אותם ל2 ו2, ואחרי זה אתה יכול להפריד אותם ל4, אבל בגדול אנחנו מדברים על גוש אחד, והמרחקים ביניהם הם מרחקים קטנים. מה שקורה כאן, אתה מדבר על שני יישובים שנכון שהם הגוש הצפוני של ירושלים, אבל הם נפרדים. כאשר עוד נקודה אחת שהיא גם בעיה פסיכולוגית, חוץ משהיא בעיה ממשית, זה שהכביש הראשי, ירושלים רמלה, מפריד למעשה ביניהם. באיזשהו מקום זה ככה מעבר לכביש, אבל אפשר לפתור את הבעיה הזאת, אבל זה בעיה שקיימת. יישובים נפרדים אנחנו מכירים בארץ, ובשלב מסוים גם בגורון נתן הוראה שכל מיני יישובים שהם יישובים מבודדים, לפנות אותם. שזה סיפור שהתגלגל בהמשך. אם אני חוזר חזרה הנה, אנחנו מדברים על התרות כאן ועל נווה יעקב כאן. יכול מאוד להיות, בהמשך לשיחתנו, יכול מאוד להיות שהעניין הזה של הצנעת הסיפור של מלחמת השחרור,
אי הזיכרון, העברת הלפיד של הזיכרון על ידי אנשי התרות נווה יעקב, קשורה להמשך שאני הולך להגיד. לא התקבלה, או לפחות כך מקובל, לא התקבלה שום פקודה אצל אנשי התרות לסגת מכאן וללכת. לא התקבלה גם שום פקודה כן לעמוד ולהמשיך להילחם. לא התקבלה גם שום כוח שהגיע הנה ככוח מתוגבר כאשר מטרתו להחזיק את המקום. זאת אומרת, להחזיק את המקום בתור קרב אחרון או סופי או משהו כזה, אלא בשגרה היו מגיעות הנה יחידות, מתחלפות, יחידה מתחלפת, דבר כזה. ובשלב מסוים החבר'ה ביישוב כאן מקבלים החלטה שבליל שבת, הם, ליל שבת, ה' באייר, ו' באייר, 14 במאי, הם משאירים את האורות בבתים, הם משאירים את האורות ברפתות, הם נותנים לפרות את, את כל המספור שיש, שיספיק להם גם ליותר מאוחר, לך תדעי למה, ובלילה, בחסות החשיכה, הם יוצאים מנווה יעקב, עוקפים את ערם שנמצאת כאן למעלה על הגבעה. כפר עקב זה כפרון שקטן ולא משמעותי, מחנה פליטים קלנדיה כמובן לא היה אז, עוקפים מצפון ומגיעים מצפון לנווה יעקב, זה שלפחות כולם יהיו מרוכזים במקום אחד. החלטה היא החלטה נכונה, כי למחרת, לא בשבת, לרחמת ביום ראשון, הערבים כשראו שכאן נטשו את המקום, תוקפים את אתרות, את נווה יעקב, וגל ועוד גל ועוד גל, ובסופו של דבר, החבר'ה כולם, גם אנשי נווה יעקב המקוריים שהיו המקוריים שם של עד, גם אנשי התרות שהגיעו, גם התגבורת שהגיעה לכאן והתגבורת שהגיעה לשם, עוזבים שם את נווה יעקב בלילה שבין ראשון לשני, והולכים ברגל להר הצופים הנצור, לכיוון ההוא, מגיעים לשם גם כן עם, עם סיפורי סיפור. לתוך כל הסיפור הזה יש סיפורים כאלה גדולים וקטנים ואני לא נכנס אליהם. אתה אומר שבגלל שלא היה קרב הירואי, אני אומר, יכול, לא, הקרב הירואי לא היה פה אבל היה שם, שידעו את סופו של דבר, זאת אומרת, אבל הם יצאו, הם יצאו בשלום. אז יכול להיות שבסופו של דבר, אני אומר, אני שם את זה על השולחן הזה כאפשרות, יכול מאוד להיות שבפסיכולוגיה של ראשי היישובים, שני היישובים האלה, כשהם באים ואומרים, רגע, מה אנחנו נגיד הלאה, מה נמכור לעולם, על הסיפור שלנו יש את העניין הזה שמעכב, ייתכן מאוד. אני אומר, ברגע שלא באת ולא יצרת את הזיכרון לעצמך, אז גם לא חזרת עיניו, אבל מה שעוד יותר חמור, ברגע שלא יצרת את הזיכרון לעצמך, עם ישראל לא מכיר את העניין. זאת אומרת, בגדול, אנחנו, כל הסיפור הזה נדחק ונעלם. אפשר אחרי זה לבוא בטענות והכל וזהו, אבל בשורה התחתונה, אנחנו נעוד. גם הספר הזה של רותי דנון, ויצאו עוד כמה ספרים, מעלים את העניין ככה על הזיכרון. אולי עוד נקודה אחת קטנה, והיא שמה שהתרות, או ליתר דיוק, בני התרות, הצליחו לייצא מתוכם, זה שני קרפרים. שני קציני רפואה ראשי. אחד, דן מיכאלי, אח של רבקה מיכאלי. מיכאלי לא גרו באתרות, אלא גרו בנווה יעקב. כן, אבל זה הולך ביחד, ממש הבית הראשון, עוד בשם הגרוזיני שלהם, שם משהו כזה. מיד בכניסה שמאלה, שם, ובעלה של רותי דנון. בעלה של רותי דנון, מה, היה קצין רפואה ראשי. אוקיי, לא יודעתי. כן, אז זה ככה בכיוון ההוא, סתם ככה עם ה... נשאר משהו מהכפר, מצאו פה משהו? שתי הערות קטנות. אחד... איך אמרת? תציג את עצמך. כן, תציג את עצמך שם זה. אני דוד הראל מקבוצת יבנה. תודה שהגעת. ונשוי לבת כפר עציון וזה הרלוונטיות. אחד, שאנשי אתרות פה כבר ידעו את הסיפור של מה שקרה יום קודם בכפר עציון, וזה אני מניח חלק מהשיקולים שלהם. שתיים, וזה אני מכיר מצוין, הנושא של הזיכרון של כפר עציון הוא בזכות כמה אנשים, משפחת בן סירה ודוד בן דוד וכאלה, שלקחו את 67 יתומים שנותרו בכפר עציון והדריכו אותם ועשו מהם חבורה מאוד מלוכדת. זה לא כל כך האימהות, זה יותר הילדים, מה שעד היום קוראים לעצמם ילדי כפר עציון. אני רוצה להוסיף עוד דקה. כן. שאלתי אם נשאר פה משהו, מצאו משהו. אם נשאר פה משהו. מה שנשאר, מה שהצלחתי לברר ממה שנשאר מכל הסיפור, זה שני משטחי בטון שהיו משטחים של שתיים מהרפתות, שמגיעים בסופו של דבר לאיזה שתעלות קטנות, נקודה אחת.
מעבר לזה לא מצאנו שום דבר, אני מדבר עוד על הימים שהיה אפשר להסתובב ככה חופשי לגמרי. שניים, יש איזה סיפור על חלק מהתגבורת שהגיעה הנה, שחפרו בור באדמה והתמינו שם כמה דברים, כמו למשל תליתות, תפילין, אולי גם איזה ספר תורה, ספרי קודש כאלה ואחרים, והכל גם העבירו, איך? תירוש סיפר את זה גם על נווה יעקב. גם בנווה יעקב ליד בית הביטחון, כן, ואפילו ציירו לי איזה תרשים כזה או אחר, אבל לא הצלחנו בסופו של דבר להגיע למשהו, לא פה ולא שם. שם חיפשנו גם בבור המים, היה שם בור מים גדול מאוד, שזה ולא, ופשוט לא מצאנו. יכול להיות, אני תמיד אומר, זה מסוג הדברים שאסור להתייאש מהם. זאת אומרת, ייתכן מאוד באמת שלא נשאר מזה שום דבר, ויורדים פה גשמים ושלגים והכל. באמת, יכול להיות ששום כלום לא נשאר, אבל בהחלט יכול להיות שנשאר משהו וכו', ואיזה מכה לא מכוונת ככה של איזה בולדוזר או משהו כזה, כן, יגלה את הסיפור, כמו שאמרתי ליוחנן, ה-17 פתקים האלה שדוגין קיבל או לא קיבל, וקיבל והעביר מעל המדי, על הגבעה ההיא, גבעת הקרב, נכון ש... אבל יכול להיות שזה נשטף באיזה בית של מישהו ונחקב באיזשהו מקום ואף ברוח. יכול להיות שזה במגירה של הקצין הבריטי שהבן העביר והבן העביר לנכד, ומשום מה, מתי שהוא מישהו יתעורר וזה, כולן. יובל. טוב, שני דברים, ברמת האנקדוטה, תסתכלו, יש כאן שדה תעופה, אתרות, החבר'ה של אתרות כנראה שהם לא יכולים לישון בלילה בלי רעש של מטוסים, כי משדה תעופה אחד של אתרות הם עברו לשדה תעופה שני שם, בני אתרות צמוד לנתב"ג, על המסלול הם גרים. אבל הדבר היותר חשוב שאני רוצה להגיד, וזה ניסיתי שג'אבו יגיד, אבל הוא משום מה החליט לשתוק. דרך אגב, אני מוכן לקבל על עצמי הכל. אריה, אני מוכן לקבל על עצמי, בוודאי ודאי בתור איש אופרה, את רצח רבין, את רצח ארלוזורוב, את שבירת אחד הלוחות. לגבי הלוח השני תמצאו פרייר אחר. זה הסיפור של ה-16 או ה-19 שיצאו, ורק שלושה ניצלו מהקרב הזה בשלישי למרץ 48. החבר'ה האלה הולכים לתקוף מחלקת פלמ"ח שהולכת לתקוף, לא תאמינו, מטרה אזרחית. וכלומר אנחנו שומעים ש... בביטוניה שם. באזור של מחנה עופר שם על הכביש, כמו שג'אבו אמר, כביש רמלה, רמלה, מחלקת פלמ"ח, שזה עניינה, זה הפקודה שהיא קיבלה, לא איזה הנפצה מקומית של המפקד, זה הפקודה שהיא קיבלה, ללכת אוטובוס ערבי כנקמל או כתגובה על אירוע של תקיפת שיירות, או אני לא זוכר בדיוק מה. מה התאריך השם? 3 למרץ 48. בקיצור, אנחנו מכירים את הסיפורים של דיר יסין וסיפורים אחרים שאחרים עשו, אבל הפלמ"ח הם רק עסקו בגניבת תרנגולות ושחיטתם. עכשיו, ה-16 האלה מונצחים בשני מקומות שאני מכיר. אחד שג'אבו הזכיר זה רחוב ה-16 בפסגת זאב, אבל גם כן לא, תושבי הרחוב לא מכירים מה קרה, מי קרה, 16 זהו. והמקום השני, מי שמגיע למצפה רמון, אכסניית הנוער במצפה רמון על שם נועם גרוסמן, הוא המפקד של הפעולה הזאת במצפה רמון. ודני סנדסון בכבש ה-16, יאללה.